תכתבי להם שעלינו ללייב בקבוצה, שיכנסו לקישור. ערב טוב לכולם. כרגע הגענו מהאזעקה, היינו במקלט, הכל עבר בשלום. אני אתן לכם 2-3 דקות לעלות ונתחיל. מצטערת על העיכוב, זה לא אני, זה האיראנים הפעם. בואו תעלו. כתבת להם בקבוצה? יופי. ממש עכשיו. תכתבי להם שמישהו לא מצליח לעלות דרך הקישור, שתלך לעמוד שלי, תשים עוקב, שיפתח לאופציה, ויתרת עליי. איזה בית משוגעים זה כל האזעקות והריצות והעניינים. אוי, אלה הם חיינו בזמן האחרון. אנחנו מודיעות לחברות הקבוצה שאני בלייב, ואני אתן עוד דקה וחצי לכולם להיכנס, ואנחנו נתחיל את הלייב שלנו היום, את ההשתלמות, השתלמות משוגעת, השתלמות עומק, והיא מגיעה אליכם במתנה מבטרפליי. אני אתחיל לספר לכם בעצם מה כל הרעיון של הלייב. אני קיבלתי כל כך הרבה הודעות בשלושה שבועות האחרונים, שבועיים האחרונים, כל כך הרבה הודעות. מור, מה זה הגמי ג'ל? מה את עושה עם הג'לי טיפס? מה חדש? איך עובדים עם זה? מה עושים עם זה? קיבלתי כל כך הרבה הודעות. תראי לנו את זה, תעשי לנו סרטון. הטכניקה הזו לא יכולה להילמד בסרטון. אני עוד לא רואה אתכם, אני לא רואה את מי שמצטרפת ומי שנכנסה. אתם יודעות, מי שמכירה את הלייבים שלי, אני 15 שנה עושה לייבים, מי שעוקבת אחריי יודעת שלוקח איזה 7-10 דקות עד שאני מתחילה לראות את כולכן עולות בשמות. אז כשזה יקרה, אני אגיד לכם ערב טוב, כרגיל, כמיטב המסורת. אבל בעקבות כל ההודעות שלכם, אני הבנתי שיש צורך מאוד מאוד גדול לראות את הטכניקה. כלומר, זה לא הספיק לכם מה שכתבתי באתר, את כל התהליך, את הכל, אתם הייתם זקוקות לראות את זה בעין, ואני בהחלט יכולה להבין את זה. אני לא מלמדת טכניקות בסרטון של 30 שניות, קאטים, אני לא מלמדת ככה, אני לא מאמינה בזה. זה אולי נראה מגניב לרשת, אבל להביא אתכם למקום שאתם מצליחות עם הטכניקה, שאתם מבינות את הטכניקה, את התהליכים, ללמד את הניואנסים. הרי אלוהים נמצא בפרטים הקטנים, אתם יודעות את זה. אז הניואנסים של כל טכניקה הם אלה שעושים את ההבדל, ופה זה המקום שאתם תוכלו לראות הכל מהכל. אני אלמד הכל מהכל, לא משאירה אצלי היום כלום, נשבעת. ההשתלמות הזו היא הזדמנות באמת מטורפת. זו השתלמות מתנה שבטרפליי נותנים. הזדמנות מטורפת לעבור השתלמות במתנה ללא תשלום, עם ערך משוגע. ואני כבר אומרת, מי שכבר עובדת עם הג'לי טיפס, מי שכבר רצה על הטכניקה הזו, אני הייתי הראשונה בישראל להוציא את הטכניקה הזאת לפני 6 שנים, ועד היום אנחנו בלעדיים, בטרפליי בלעדיים, עם טיפסים אמיתיים מג'ל, אוקיי? שעשויים מג'ל, חזקים, עוצמתיים, לא נשברים, לא מתנתקים, והיחידים שלא צריכים לתת להם תמיכה עם בסיסים אחרי שמצמידים. אז איבדתי את קו המחשבה, אני מחפשת לראות אתכם, אני עוד לא רואה. מה רציתי להגיד? אוקיי, אז מי שכבר עובדת עם הג'לי טיפס, בטכניקה הישנה, מצמידה אותו עם הג'לי בייס, מצמידה אותו לציפורן של הלקוחה, לוקחת את הקוויקי פלאש, עוברת ועובדת ככה, אצבע, אחת אחרי השנייה,
עובדים אצבע, ואחר כך צריך לייבש את הכל בבת אחת. כמה בעיות שהיו עם הטכניקה השנייה. קודם כל, הייתם מוצאות את עצמכם מצמידות עקום. זה קורה. אתם לא תמיד רואות איך יושב הטיפס, כי אתם בעצם מסתירות אותו, אתם תופסות אותו ומייבשות. זאת תקלה ראשונה. תקלה שנייה, כשאתם הייתם מגיעות ומצמידות את הטיפס, סוחטות לתוך הטיפס ג'לי בייס, ובאות ומצמידות אותו, תזוזה הכי קטנה, לא נכונה, אם קלטתם שאתם עומדות עקום, וניסיתם טיפה להזיז, בועות. ואם הלכתם וייבשתם את זה, וכבר התפתחו לכם בפנים בועות, צריך להסיר את הכל מאפס. אנחנו יודעים, זה עלול לפתח ירקת, זה ביג נו, וזו הטכניקה הישנה. בטכניקה החדשה, מה שאתם הולכות לראות, זה בחצי שעה, זה בכלום עבודה, זה בקלי קלות, ועם עבודה חכמה, לא קשה, לא מסורבלת. הטכניקה שלי עברה אבולוציה בזכות הגאמי ג'ל, חומר שפיתחתי לבטרפליי, והוא game changer, הוא הפך את הכל, באמת, את כל מי שכבר עובדת איתו יודעת, אבל הוא הפך את הכל לדבר הכי פסיכי שקרה פה, בטח ובטח ב-2026. קסם היופי, את שולחת לי הודעות במסנג'ר שאת לא מצליחה להיכנס דרך הקישור. או שתבקשי חברות, או שתשימי לי עוקב, או שתבקשי מאחת החברות הרנדומליות בתוך הקבוצה, שתקפיץ לך ותראה לך את הקישור. אין לי מושג למה את לא רואה את הלייב. איך את לא מצליחה לראות. אז סליחה, מחילה. זהו. עוד דבר שרציתי לדבר איתכן עליו. היכולת של נייליסטות רבות, שלא למדו לעשות בניית ציפורניים, שלא שולטות בזה, לא התעסקו עם זה עד היום, ועובדות רק במבנה אנטומי. היכולת שאני נותנת לכם פה, ואתם תראו פה בלייב, להכניס לעסק שלכם את השירות הכי רווחי שקיים היום בתחום. בניית ציפורניים בג'ל, בכלום זמן, בקלי קלות. בניית ציפורניים לאלרגיות גם, כי כל המוצרים של בטרפליי מפותחים, מיוצרים לאלרגיות. אין לנו HPMA, אין לנו המה, אין לנו TPO, ואנחנו יחידים בישראל שהפורמולות שלנו הם ללא אקרילטים, אוקיי? אז אני פותחת לך יכולת משוגעת להכניס לעסק את הדבר האמיתי, את מה שיכניס לך הכי הרבה כסף. זה השירות שיכניס לך הכי הרבה כסף לעסק. אני מתחילה לראות אתכן, רק רגע. שנייה, זה מתחיל לעלות לי. רגע. ערב טוב, רותי ארביב. ערב טוב בת חן. תכתבו, אוקיי, קסם היופי, תלחצי על התמונה שלי ויפתח לך הלייב. זה מה שאמרו לי להגיד לך. ליז דרור, ערב טוב. מי עוד פה? חלי, ערב טוב. לורן, ערב טוב. ערב טוב לכל המאלפות, פרפריות שלום, סיקרטיות. דרך אגב, אני פתחתי קבוצה חדשה לבטרפליי, קבוצת וואטסאפ שקטה. אני לא הולכת לחפור לכם בה, אבל מה שאני כן הולכת לעשות בקבוצה הזו, לענות לכם תוכן שאני לא מעלה בשום מקום, לענות לכם תוכן שאני מלמדת באקדמיה ועולה ושווה הרבה מאוד כסף. לא מגלה ולא יראה הכל, אבל אני כן יראה טכניקות שהן life hack. כלומר, בטכניקות שאני אראה לכם, אתם תעלו את הרמה שלכם בקלות. אני אשתף אתכם בכל מיני פיתוחים שאני עושה. אקח אתכם מאחורי הקלעים. אני ארצה לשמוע מה דעתכם על כל מיני דברים חדשים שאני מפתחת. יהיה להם משקל. אתם בקבוצת הסיקרט,
Butterfly Secrets by מור בלילי, קבוצת הסיקרטיות שלי. אתם תהיו על הקבוצה עם עין גם על הקבוצה, כי אני בהמשך, בסוף הלייב יעלה לכם לשם משהו, רק בקבוצת הוואטסאפ. אז מי ששם, איזה כיף לך. ומי שעדיין לא, זה בדיוק הזמן, יש לכם פה, העליתי קישור לקבוצת הוואטסאפ שלי. כנסו לקבוצה הזאת, כדאי מאוד. כשאני אומרת כדאי מאוד, כדאי מאוד. ערב טוב לכולם, אני רואה אתכן עולות, אני כבר מתחילה. אהלן חיה, ערב טוב לכולן. טוב, מי שנמצאת פה מהסיקרטיות, מי שנמצאת פה מהקבוצה, תכתבו לי מי פה רגע מהקבוצה, מעניין אותי לראות. מי נכנסה דרך הסיקרט ומאיפה את? בשתי מילים. בצ'י, ערב טוב. היי אמה. מאיפה אתן? מאיפה אתן? אני רוצה לדעת מאיפה רואים אותי עכשיו. מאיפה הצטרפו אלינו. קריות, וואו. תשמרו על עצמכם, אמה. גם אתם מפנקים אתכם, כן? אני יודעת. הוד השרון. ירושלים. מאיפה אתן? תגידו לי מאיפה. מאוד מעניין אותי לדעת מאיפה צופים בי. באר שבע. תשמרו על עצמכם, קרקור. בת שבע, אני העליתי קישור לקבוצה, הוא בסטורי שלי, אבל הוא גם פה, תחפשו, יש לכם סמל כזה של קישור, תמצאו אותו שם. עומר, מאיפה את? היי עומר, ערב טוב. מאיפה את? טירת הכרמל, קרן, ערב טוב. תשמרו על עצמכם, כן? בלגן, יוקנעם. צפון, דרום, מרכז, איזה כיף. איזה יופי. היי ליז, ערב טוב. נתניה. בצ'י מפוריה. רותי מצפת. אוקיי, תקשיבו, אנחנו כולנו באותה... אנחנו כולנו חדרה, כמוסית, אהלן, ערב טוב. בנות, תגללו קצת למטה בעמוד ושם יופיע הלייב. דרך הקישור או דרך העמוד. ירושלים, סיגל, אהלן, ערב טוב. דנה, אהלן, ראש העין, זה אני יודעת. מאיה, ערב טוב, מאמי, מודיעין, הלקוחות שלי פה. רויטל כפר סבא, הצלחת להיכנס. רגע, עצרו, קסם היופי. רויטל, איך הצלחת להיכנס? תכתבי להם פה. אייריקי, תל אביב. את גם היית כמוני בהזקה עכשיו. מירה, מאיפה את? מירה ניילס, ערב טוב לך. אני מיד מתחילה, אבל רק רגע, אנחנו נעשה קבלת פנים כמו שצריך, וולקאם כמו שצריך לכל מי שבא והצטרפה ללייב. בערב משוגע שכזה. גילי חנוני, ערב טוב. איזה כיף לי שאת פה. זיכרון, רבינוביץ', טוב. אוקיי, אז מי שנמצאת פה לראשונה בלייב שלי ולא מכירה אותי, אז בואי נעשה רק רגע nice to meet קצר. נעים מאוד, אני מור בלילי. אני מאסטרית בינלאומית, אני מאסטר אדיוקייטר, מומחית להכשרת מדריכות. אני 30 שנה בתחום, מתמחה בכל השיטות. התחלתי לפני 15 שנה לייבים באקריליסטיקה, הנחיתי והדרכתי באקריל, וכן הלאה וכן הלאה, וכן הלאה, עובר את כל השיטות. אני ב8 שנים האחרונות אני מפתחת של מותג גלק ג'ל המהמם, המדהים, המוצלח, הכי איכותי, הכי יפה, הכי וואו, הכי משוגע, הכי צריכי. בטרפליי, אני המפתחת של בטרפליי, ואני מנהלת את האקדמיה של בטרפליי, בטרפליי אקדמי במור בלילי.
אני מלווה נייליסטים להצלחה, מלווה אותם בדרך שלהם, בקריירה, מלווה אותם בצורה שוטפת, במהלך כל השנה, כל השנים. אני משתדלת מאוד להיות זמינה, גם בשעות הערב נניח, וגם בזמנים לא זמנים. אני מאוד משתדלת להיות שם עבור הלקוחות שלנו. זה הרעיון של בטרפליי, יש אבא ואמא למותג, יש עם מי לדבר. האיכות מדברת בעד עצמה, וכשצריך להתייעץ, צריך לשאול, צריך אוזן קשבת, אז יש למי לפנות, ולא פונים לאיזה סיני בסין שיגיד לך הרבה בהצלחה. אני מאוד נגישה, אני נמצאת בכל הפלטפורמות, הטלפון שלי לא נחבא ולא מוחבא אף פעם, ולכולם יש את כל הפרטים שלי, ומי שלא מוזמנת להיכנס לקבוצה שלי, כל הפרטים שם, גם הנייד שלי חשוף לכולם. אני רוצה להגיד לכם אני יכולה להבין כל אחד ואחת מכן בתקופה המשוגעת הזו את ההרגשה של הטלטלה, של חוסר שליטה, כאילו. חוסר שליטה במצב, אנחנו לא יודעות מה יהיה מחר. אתם לא יודעות אם תוכלו כן לקבל את הלקוחות, או לא לקבל את הלקוחות. אתם לא יודעות בעצם כלום חוץ מזה שאתם באתם לתת בראש, באתם להתפרנס. זו התקופה הכי חזקה, הכי משוגעת, היא מתחילה את העונה הכי משוגעת שיש לכם. אני יכולה להגיד לכם איך אני מסתכלת על זה. אני אומרת בלב שלי, אני אומרת בלב שלי, הודו להשם, כי לעולם חסדו. אני בוטחת בבורא עולם. אני יודעת שזו תקופה פסיכית, אבל התקופה הזו תביא עלינו רק דברים טובים. תקשיבו. הפרוספריטי, הצמיחה שמחכה לכולכם אחרי המלחמה, היא תהיה הזויה. אתם כולכם תרגישו את זה טוב, טוב, טוב בכיס. אתם תרגישו את זה בווליום של העבודה. אתם תרגישו את זה בווליום איך שהלקוחות שלכם יהיו מוכנות לשלם. איזה טיפולים הם יעשו, ואיך הם לא יראו בעיניים. אנחנו תמיד יודעים שזה הפיצוי של הלקוחות שלכם. סמכו עליי, יש לי טיפה ניסיון. אני רוצה לספר לכם, מי שלא מכירה ולא עוקבת אחריי הרבה זמן, אז בתקופת הקורונה, כשכולם נעלו, כלומר, קולגות שלנו, כל המותגים, נעלו שוק, הלם טוטלי, לא ידעו מה לעשות, סגרו את כולם, סגרו אתכם, אי אפשר היה לקבל לקוחות, אי אפשר היה לרדת 150 מטר מהבית. הלם, שוק טוטלי. אנחנו בבטרפליי עשינו בדיוק הפוך. פתחנו, הכי בלארג'יות, וכשאני אומרת פתחנו למה אני מתכוונת, נתנו, קראתי לזה מחנה אימונים של בטרפליי, נתנו יום אחרי יום, אחרי יום, אחרי יום, אני מדברת איתכם על חודשים, על חודשיים רצוף, יום אחרי יום, כל יום השתלמות אחרת אני עשיתי, מראשי שיוף, אני מדברת איתכם קורונה, לאיך לאיך מחטים, לאיך מכינים נכון, למניקור ג'ל, מבנה אנטומי, לימדתי תורת התבניות, לימדתי בנייה בג'ל על תבניות אלומיניום. הכל מהכל. וזה בדיוק מה שאני עושה בתקופות כאלה. אני לא נעלמת לכם, אנחנו לא משתתקים לכם, אנחנו כאן, נותנים בראש, ויותר מזה, מה שאני עושה היום, אני מבקשת גם ממי שיש לה ג'לי טיפס, אבל בעיקר ממי שלא עובדת עם ג'לי טיפס, לא מכירה את הטכניקה, אל תורידי את העיניים שלך מהמסך היום. כי כל מה שאני אגיד, כל מילה שתצא לי מהפה, וכל מוב, כל ניואנס, כל תהליך בטכניקה שווה לך הרבה מאוד כסף. הרבה מאוד כסף.
אוקיי? אז בואו נתחיל. מי שלא מכירה איך נראים הלייבים שלי, אז בדיוק ברגע הזה, כשאני לוקחת מהחצובה את הנייד, אני מעבירה את החצובה אליי פה, כדי שיהיה לכם דוך, תוכלו לראות הכי טוב, מסדרת קצת תאורה, אבל בזמן הזה אתם תראו מין מסך כזה לבן. אני לא ניתקתי את הלייב לא התנתק, הכל בסדר. אתם רק תראו לבן כזה, כי אני מכסה, כדי שאתם לא תראו פה את כל הבלגן שזה. אתם תראו תכף מסך כזה לבן, לכמה דקות, מסדרת לכם, ואנחנו נתחיל, אוקיי? אז לא לדאוג, הלייב לא נסגר, שום דבר לא נכבה, לא לרדת מהלייב. ותנסו לעזור לבנות שלא מצליחות להתחבר. אני רוצה שיהיה לכם מספיק אור, כמה שיותר, ויש פה מלא תאורה. לא לחצתי על המיוט, לייב שעבר לחצתי על מיוט, לא שמעו אותי מילה. כל החלק הראשון של הלייב, אז אין לי מיוט. נביא לפה עוד אור. אוקיי, רק שנייה. אני רוצה לנקות את העדשה. עוד רגע. איתה לי בו שבי. מה שאתם תראו, אני מארחת את הבת שלי, את טל. אני אדגים עליה. אני רק רוצה, תכתבו לי אם רואים ברור ואם שומעים אותי טוב. נשים את זה בצורה כזו, ככה, שיהיה לי יותר נוח לעבוד. שיהיה ככה. שומעים אותי טוב? רואים טוב? שומעים טוב? מהמם, הכל מצוין. יופי. אז ככה. זו ערכת הג'לי טיפס. היא מגיעה בצורה הבאה. היא מכילה פריימר שהוא חובה לתהליך, בילדר ג'ל בבקבוק קליר שהוא חובה לתהליך, לא לבנייה אלא שלב המילוי, אני אסביר הכל בהמשך, ג'לי בייס שזה בייס מיוחד ברמת דבקיות מיוחדת, הוא מיוצר, כל המוצרים של בטרפליי מיוצרים בסנכרון מלא, אחד מתאים ומותאם לשני, וקריטי, כדי לייצר חיבורים נכונים ואפס ריאקציות. הלאה, פנס הצמדה מקבע, ואת חבילת הטיפסים. כשאתם מבצעות הזמנה, אתם צריכות לכתוב בהערות איזה שייפ אתם רוצות, כי יש לנו 4 שייפים, צורות. יש לנו
את האובל, העגולות. יש לנו, באתר רואים הכל ברור, יש לנו את העגולות, יש לנו את המרובע, סימטרי מהמם, טיפסים מרובעים מהממים, עם אפקס, אני חייבת להראות לכם, סתם בשביל הקטע, שתראו איזה יופי, אפס מאמץ, אני הצבתי לכם את הטיפסים, קחו, רק תצמידו, ביי. בכל אורך שהלקוחה שלכם תחליט, תסתכלו את הדבר הזה. אני רוצה שתראו את השייפ, את הצורה. תראו את זה. תראו את הטיפס. אפקס מרוכך, לא אפקסים של משוגעות, כדי שתקבלו את התוצאות הכי טבעיות, הכי יפות. תראו את הכימור. ואת הדקות והגמישות של הטיפס באזור הקוטיקולה. אוקיי? סתם הייתי חייבת להראות לכם, להשוויץ במרובע הזה. הלאה, אז הראיתי לכם את העגול, המרובע, יש לנו שקד היסטרי, תראו את היופי הזה. אני אראה לכם את זה בגודל כזה, שתוכלו להבין מה אתם רואות. תראו את הגמישות, ותראו את הצורה. אתם רואים את האפקס המעודן שלו? אני אתן לכם רקע כהה, יהיה לכם יותר קל לראות. אתם רואים את האפקס המעודן שלו? מאוד טבעי, מאוד מרוכך. אוקיי. אז אלה השקד, זה הטיפס שקד שלנו. והבלרינה. רגע, נפתח את זה. אני צריכה משהו חד, כלי חד. רגע. את זה אתם חייבות לראות. תראו את הטיפס. קודם כל, אני רוצה להראות לכם את ההבדל בין הקצה החופשי של הטיפס. אני לא יודעת אם זה עובר לכם. העובי שלו הוא על מילימטר 0.2. אוקיי? אני רוצה שתראו פה את החלק של הקוטיקולה. הוא על 0.7. פחות ממילימטר. האורך שלו מוגדר לונג. כל היתר הם מדיום. ואני רוצה שתראו את האפקס. אוקיי, אני אדגים היום עם הבלרינה. אני אוציא החוצה את מה שאני צריכה. אני צריכה עכשיו את הג'לי בייס, אני צריכה את הפריימר, ואני צריכה
ניתן לקנות גם בנפרד, לא חייבים לקנות את הערכה, איך שבא לכם, פשוט יותר משתלם עם הערכה. תשמחו על מה שאני אומרת. ועכשיו אני רוצה לדבר איתכם על הדבר הזה. רק רגע, טל, רצית להגיד לי משהו? יש משהו בקבוצה? לא, שלחתי לכם קישור מחדש, הקישור עובד, אין שום סיבה שלא תצליחו לראות. יש לכם קישור מחדש לכל מי שמנסה, לא יודעת... הנה, מי שרושמת עכשיו עובד כמו לייב. עכשיו עובד? מצוין, יופי, פתרנו את הבעיה. אז ככה, תהיו איתי, שמרו על ריכוז, טוב, כי אני גם ככה רחפן, קשב וריכוז שלי טיל, אז בואו נשמור על ריכוז, פוקוס. עד היום, הטכניקה הישנה להצמדת ג'לי טיפס לציפורן של לקוחה, או לציפורן שלנו, אם אנחנו עושות לעצמנו, הייתה בצורה הבאה. הייתן לוקחות את הג'לי בייס, מכינות ללקוחה את הציפורן, תביא לי את היד טל רגע, מכינות ללקוחה את הציפורניים, מניקור עדין, לא ממש עד הסוף, כי אחר כך אני ארצה שאתם תעשו סגירה כזו מינורית, סגירה מרוככת, אחרי הסגירה פשוט פיניש עדין, אבל את המניקור ההתחלתי כן, תעשו מניקור, אבל מניקור מרוכך, לא ממש עד הסוף, לא להתחיל שאף את האור, להחליק, שמרו את זה לאחרי שלב הסגירות. אוקיי? אז עד היום היינו מכינים ללקוחה את הציפורן, מורחים לה ג'לי בייס, מריחה דקה, מורחים על כל האצבעות, מכניסים לייבוש לדקה אחת במנורה, וניגשים לטיפסים, בוחרים את הטיפסים, מתאימים את הטיפסים ללקוחה, מניחים מולכם לפי הסדר, זרת לזרת, שיהיה לכם סדר מול העיניים, אוקיי? לוקחים את הג'לי בייס, אני מדברת על הטכניקה הישנה, היינו לוקחים את הג'לי בייס, סוחטים אותו לבפנים, פה, בנקודה הזו אני אעשה את זה, אבל זה אפשר להגיד ביי הטכניקה, ימי הביניים מבחינתי, סוחטים, והייתם לוקחות את הטיפס, הולכות לציפורן של הלקוחה, 45 מעלות, משטחות, מורידות, תופסות עם האצבע, באות עם הקוויקי פלאש, אוקיי? באות עם הקוויקי פלאש, עושות את הדבר הזה, מייבשות, או שהיה יוצא עקום, או שהיו בועות, או שהיה יוצא יפה, אבל זו טכניקה ישנה. אני העברתי את הטכניקה, אבולוציה. זה משהו חדש בעולם. אתם אולי מתחילים לראות את זה עכשיו. לאט לאט ברשתות מהעולם, אבל בישראל אנחנו בלעדים בבטרפליי עם זה. מה אומרת הטכניקה החדשה? ולמה אני אומרת חצי שעה בניית ציפורניים? בג'ט. כי במקום לסחוט לבפנים את הג'לי בייס, במקום לסחוט את הג'לי בייס לתוך הטיפס, להצמיד ציפורן לייבש, ציפורן לייבש, ציפור וכולי, מה שהיום בפועל אתם צריכות לעשות, זה את הדבר הבא שאני הולכת להראות, מאלף עד תף. אני אראה אצבע אחת מאלף עד תף, ולאחר מכן אני עושה פה בנייה שלמה. כדי שאתם תוכלו לראות בעיניים שלכם כמה זה קל, כמה זה מהיר, כמה זה לא יאומן, הטכנולוגיה, הקדמה, איך היא מאפשרת לכם פשוט להכניס רווחיות רצינית לעסק שלכם. ובמהירות, ובצורה קלה, ובאמת בצורה הכי פשוטה, להרוויח הרבה מאוד כסף. אוקיי? הכי פשוט, הכי קל, רק תדמיינו אחרי מה שאני אדגים כמה קל זה לעשות לעצמכם, בניית ציפורניים. מה? גם לעצמכם צריך לעשות, נכון? מה זאת אומרת? אז אתם לא תאמינו כמה שזה קל, גם ביד הלא דומיננטית, לעשות ליד הדומיננטית. אז אני כבר מתחילה, עוד שנייה. מי שמרגישה שזה זמן טוב בשבילה לקחת דף, עט
לרשום לעצמה בצד, מוזמנת. הלייב הזה יישמר, אני לא אמחק אותו, לא בתקופה הקרובה, אני לא אמחק אותו, אבל אני כן מציעה למי שמשהו נפל לה תוך כדי ההסברים שלי, תכתבי לך בצד כדי שתוכלי להעלות את השאלה שלך לפה. אני עוברת אחרי הלייב מחר בבוקר, אענה על כל השאלות שלכן, לא תישאר שאלה שלא תקבל מענה. תשאלו איזה שאלות שבא לכם, אין שאלות מפגרות, יש רק תשובות מפגרות, ואני לא נותנת תשובות מפגרות. תרשמו לכם בצד איזה שאלה שתעלה לכם על הדרך, או משהו בתהליך שלא היה מובן. טל, אם את לא מכבה את המזגן, את החימום, אני מתאבדת בזה הרגע. אנחנו על 35, בוא נעלה ל-40. לא, תסגרי הכל, פשוט תסגרי. 35 בלילה. סעדונית, מה העניינים? גילתוש, חדרה. ערב טוב. ערב טוב לכל מי שאני לא ראיתי, כי העיניים שלי לא היו זה על המצטרפות. ערב טוב לכולן. ואם את נכנסת ממש עכשיו, תכתבי לי פשוט מאיפה את, זה מאוד מאוד חשוב לי לדעת מאיפה צופים בי ולאן הגיעה החשיפה היום שפתחתי את הלייב. מאוד חשוב לי. וברוכות הבאות. תביא לי רגע את זה. אני הולכת רגע לכבות את המזגן. אוקיי, טלי, בוא נשב. מה את אומרת? שלחתי להם קישור מחדש. שלחת? עוד פעם? אוקיי, יופי, מעולה. מדי פעם תעשי את זה, תקפיצי להם. גמי ג'ל. מה הקטע עם החומר הזה? קודם כל, זה ג'ל בנייה, אוקיי? זה ג'ל בנייה, אבל לא בטקסטורה שאתם רגילות לראות, אלא זה ג'ל בנייה בטקסטורה של פלסטלינה. הוא לא דביק, לא לידיים ולא לכפפות, והוא מתפקד כשהוא מתייבש ממש לגמרי כג'ל בנייה, אוקיי? הוא מתקשה כמו ג'ל בנייה, הוא משתייף כמו ג'ל בנייה. אני רוצה להראות לכם דוגמה. צבבי אליי את הלד. אני אכניס את זה רגע, אני יוצאתי כדור מהגמי. אני רוצה לייבש את הכדור הזה רגע. 1.5 דקות במנורה. אני רוצה לייבש אותו, כי אני רוצה להראות לכם תכף, אחרי שהוא יתייבש, איך הוא משתייף. אבקה, ממש ג'ל בנייה, משתייף כאבקה, לא כגרגירי ולא כגומי. תענוג לעבוד איתו, תענוג לשייף אותו. ולמה חשוב לדעת? למה לכן צריך להיות חשוב לדעת שכיף לשייף אותו? כי בשלב, אחרי שאני מסיימת את הבנייה, אם זלג לכם טיפה החוצה ואתם הופכות, יהיה לכם קל מאוד לשייף. ובשלב המילוי שמגיע, הרי אתם צריכות לדקק, אתם מתייחסות למילוי כאל חידוש מניקור ג'ל. אתם מורידות את הגוון שמרחתם, מורידות ווליום מכל האפקס ומכל הגמי ג'ל, אוקיי? וכשאתם תגיעו לשייף את הגמי ג'ל וגם אותו לדקק, כי אתם צריכות להישאר על 10% למעשה, כמו בכל טיפול מניקור ג'ל, אתם תראו כמה קל הוא משתייף, ממש בקלי קלות. טוב, הוא כבר יבש, אני לא אחכה את כל 1.5 דקות. אתן מייבשות ג'לי טיפס עם גמי ג'ל 1.5 דקות, אוקיי? אני רוצה להראות לכם רגע. טל, אם יש משהו, שאלות, עניינים, משהו שלא נראה, משהו שאת חושבת שמצריך את התשומת לב שלי, תעצרי אותי. תודה. רואות? יש?
אני אגדיל לכם. רגע. רגע, בצד הפוך, על רוורס. תראו. הוא משתף לי בקלות כמו חמאה. אוקיי. עכשיו לתהליך העבודה. אני כרגע לא קוראת את ההודעות שלכם. אם תהיה לכם שאלה, תכתבו, טל תעצור אותי ותקריא לי, בסדר? אני מדגימה עליה, אבל היא עם העיניים אצלה על הנייד. אוקיי. אנחנו הולכות עכשיו, קודם כל, למרוח בייס. ככה מתחילים את העבודה. לוקחים את היד של הלקוחה, אחרי מניקור לוקחים פריימר, על כל 10, טל שימי להיות פה את היד, תהיה קרובה. לא להשתולל עם הפריימר, פשוט לחכך אותו, תרגישו שאתם מחככות אותו. ממש מחדירות אותו כזה. אל תעברו את האזור הזה, עד לפה. כלומר, מפה עד לפה. מפה עד לפה, אל תגיעו. לא צריך. זה בעצמו נספג ונכנס בדיוק עד איפה שהוא צריך. לא להגיע עם המברשת כזה גבוה. של פריימר. אנחנו לא רוצות להציף את התעלות שלנו בפריימר. תביא לי. אני כרגע מרחתי לה את כל הציפורניים, הכנתי לה אותם טוב עם הפריימר, היא עברה מניקור עדין. עכשיו אני מדגימה אצבע אחת מההתחלה עד הסוף, ואחר כך אני אראה לכם איך עושים את כל הבנייה בטיק טק, אוקיי? אני רוצה להסביר את הכל, אצבע אחת עם הסבר מפורט על כל הטכניקה, ולאחר מכן אני לא אסביר כלום, אני פשוט אבנה לה את כל הציפורניים. אוקיי, אני רוצה להראות לכם מה זה התאמה נכונה, ומה זו התאמה לא נכונה. תביא לי את היד. אני אשים לכם פה עוד אור. אוקיי, טלי בואי. הנה. אוקיי. התאמה נכונה, התאמה לא נכונה. נתחיל עם הלא נכונה. אני אגדיל כדי שתראו טוב. אתם רואות את הטיפס, איך הוא יושב בול. הוא יושב בול. אנחנו צריכים לקחת בחשבון שכשאנחנו עובדות עם ג'לי טיפס, לג'לי טיפס יש פער, יש לו גובה. הוא לא טיפס שטוח. יש לו מבנה, אוקיי? את המבנה הזה אנחנו נצטרך למלא בחומר. מצד לצד. הכל פה יהיה צריך להיות מלא בחומר. בגמי ג'ל. אם אני אכניס לפה גמי ג'ל, שהווליום של החומר אמור להיות פה בערך 1.5 מילימטר, אוקיי? במרכז 1.5 מילימטר, ופחות ממילימטר ככל שהולכים ומתקרבים לקוטיקולה. אם אני אכניס פה את הגמי ג'ל לטיפס שיושב לי בול, כשאני ארצה להוריד את זה,
כל הגאמי ג'ל יזלוג לי הכל החוצה בצורה מוגזמת. כי לחומר בעצם לא היה מקום להתקבע. הטיפס בול. זה לא חומר שזולג, זה לא חומר שנוזל, אבל הוא פשוט ייגרר לי בצורה מוגזמת קדימה. זאת התאמה לא נכונה. כשאני רוצה לעשות התאמה נכונה, אני אבחר טיפס חצי מידה יותר גדול. כשאני מגיעה להצמדה, אני נכנסת ב-45 מעלות, עושה מין חצי כזה כדי להיכנס מתחת. אתם רואות שהטיפס נכנס מתחת. אני עושה חצי כזה, שום בועה לא תהיה, ואז אני ארד לאט לאט לאט. אתם רואות שאני יושבת ישר בתפנות הציפורן. אתם מבינות כמה חומר עכשיו בעין. תסתכלו טוב טוב טוב, כי גם אתם תצטרכו לבחון את זה כשאתם תעבדו. תבחנו בעין כמה חומר אתן צריכות. עכשיו, אני לא אומרת, אפשר, זה ייקח לכם יד 2 עד שאתם תבינו את הפרינציפ. כמה חומר שמים, אוקיי? אז התאמה נכונה זה טיפס שהוא מעט יותר גדול בצדדים. אוקיי. אני הולכת למרוח לה בייס, אבל בייס מיוחד שנקרא ג'לי בייס. זה לא יעבוד עם בייס רגיל, כי בייס רגיל לא יתחבר לגאמי ג'ל, אוקיי? בייס רגיל לא מתחבר לגאמי ג'ל, הוא יתנתק ממנו. ובייס רגיל לא יחבר את הטיפס לגאמי ג'ל. תכף תראו למה אני מתכוונת. אז אני לוקחת את הג'לי בייס, נותנת מריחה מאוד דקה. אני לא נכנס פה למבנה אנטומי, אני לא צריכה פה ווליום של חומר. מריחה דקה, אבל מדויקת. אני מתעקשת על הפינות. מאוד חשוב להתעקש על הפינות. שימו לב, איפה שלא יהיה בייס, שם זה לא מתחבר לגאמי ג'ל. אוקיי? מעל זה יבוא גאמי ג'ל, ומעל הגאמי ג'ל יהיה טיפס. אבל איפה שלא יהיה בייס, שם לא מתחבר הגאמי ג'ל, וזה יתחיל לכם התנתקויות. שימו לב לזה. אני מתעקשת על כל נקודה ונקודה. כשאני דיברתי על הניואנסים הקטנים של הטכניקה, הראשון שלהם זה זה. לעבוד עם השערה האחרונה של המכחול, ולדייק את המריחה, לתת מריחה נקייה, ללא גבשושיות. וזה הולך לדקה למנורה. מוזמנת, טולי. איך את בפייסבוק? נכנסתי. הצלחת להיכנס לפייסבוק? כן. איזה קטע. באלוהים. לטל נמחק הפייסבוק כבר איזה חודשיים. ורק היום. ורק עכשיו, כאילו. אין בעיה, גילי, אני אשתדל על פוקוס טל. תהי עם העיניים על המסך, כי אני בורחת... אין בעיה. נהיה בסנטר. כן, כן, בורחת להם מהפוקוס, וזה לא רעיון. לא טוב. אחר כך הם כועסות עליי, צועקות עליי בלילה, ואני שומעת אותם עד פה. לא רואים. שאלות, היו להם שאלות? שום דבר. נכון, רותי ארביב, נכון. התחילו לעשות את זה בחול. אני הראשונה, אנחנו בבטרפליי הראשונים לפתח את הדבר הזה, ולהביא אותו לישראל. את צודקת, זה דבר חדש בעולם, זה משוגע, זה פסיכי, כל העולם, כל התעשייה העולמית מדברת על הדבר הזה, על הטכניקה. זה הפך את הבניית ציפורניים, גם למי שלא מיומנת, גם למי שלא למדה בכלל בניית ציפורניים, זה הפך את כל העסק
לוואו. תקף. טל כרגע לא מראה כלום, הידיים שלה, היד של הביבוש. עוד משהו? שאלו? שום דבר. עירית ניוחס, ערב טוב. עוקבת ותיקה שלי שנים. אוקיי, תביא לי. בואי נגדיל להם. אוקיי? יש לנו בייס דק מאוד, הג'לי בייס, דקה במנורה. כל משהו, גוון, טופ, בייס. כל... רגע, המצלמה קצת השתבשה לנו. השתבש? כן. איך עכשיו? זהו, עכשיו... בואי ננגב להם רגע את המצלמה. רק שנייה. אני אעביר לכם ניגוב על המצלמה. יש להם חדות. אוקיי. מרחנו בייס. כל מה שהוא בייס, טופ, גוון, אוקיי? בייס, טופ, גוון, גם אם זה בייס דק, אלסטי, וגם אם זה רבר בייס, דקה במנורה. כל מה שקשור לחומרי בנייה, דקה וחצי במנורה. הבילדר ג'ל בבקבוק שלנו, בגלל שהוא, קודם כל הוא בלעדי לבטרפליי, בילדר ג'ל בבקבוק שלא צריך לפניו בייס. זה 2 in 1, זה בילדר עם בייס. גם אותו מייבשים דקה במנורה. אבל כל בילדר ג'ל בצנצנת, פולי ג'ל, גמי ג'ל, כל משהו באמת הרד ג'ל, ג'ל קשיח, דקה וחצי במנורה, בכל מנורה. סיימתי למרוח לה את הבייס. ליס שואלת איזה בייס מרח. זה לא בייס רגיל, זה בייס ששייך לטכניקה שלנו, לשיטת הג'לי טיפס. הוא נקרא ג'לי בייס, והוא מגיע בתוך הערכה, וניתן לקנות אותו גם בנפרד. מי שלא רוצה הערכה, פשוט הערכה מאוד משתלמת, זה הכל. אבל הוא נקרא ג'לי בייס, הוא קיים בשקוף, ובוורוד לפרנצ'ים. אתם עכשיו מתחילות עם השקוף. אוקיי, מרחנו את הבייס, דקה במנורה, אנחנו הולכות עכשיו לטפל בטיפס. מה זה לטפל בטיפס? שימו לב. אני לוקחת את הטיפס, לוקחת את הפריימר, והדבר הראשון שאני ארצה לעשות, זה להגביר את רמת הדבקיות, כדי לוודא חיבור אבסולוטי. אני מחככת, שימו לב, רק על האזור למעשה של הלוחית ציפורן של טל. אני לא צריכה לעשות את זה על כל הטיפס, רק על האזור שהטיפס הולך להיות למעשה מוצמד על הציפורן. אני מחככת את הטיפס בצורה כזו, לא צריך להשתגע עם הרבה פריימר, נותנת לו כזה, מעולה. עוד שנייה זה יתעדה. אחרי שחיככתי עם הפריימר את הטיפס, אני חייבת לתת לו פה כרגע דקה להתעדות, אוקיי? אחרי שחיככתי את הפריימר עם הטיפס, אני חוזרת לג'לי בייס. מי שלא תעשה את השלב הזה עכשיו, תמצא שהטיפס יתנתק מהגמי ג'ל, אוקיי? חוזרת לג'לי בייס. בואו נראה שזה יתייבש פה. אתם רואות מה עושה חיכוך, אני אנסה להגדיל. אתם רואות שהחלק הזה של הטיפס שקוף מאוד, והחלק הזה כבר אחור. הפריימר פותח את הג'ל. הטיפסים האלה מיוצרים מג'ל בנייה, מהבילדר ג'ל שלנו. הפריימר פותח את הג'ל ומכין אותו ברמת הדבקיות, לקלוט רמת דבקיות פי 2. לכן חשוב מאוד לעשות את השלב הזה עם הפריימר. עכשיו אני חוזרת לג'לי בייס. אני לוקחת את הג'לי בייס, מריחה דקה. אני מסתכלת רגע על הציפורן של טל, רק כדי לצלם בעין את האורך, מה אני צריכה, עד איפה בעצם אני רוצה. אוקיי? פחות או יותר.
אתן מסתכלות בעין על הלקוחות, על הציפורניים שלהם, אתן מבינות כמה אתן צריכות. לא יקרה כלום אם תמרחו טיפה אפילו למטה, אבל לא צריך למרוח את כל הטיפס. אז אני הולכת לטפל בטיפס הזה עכשיו עם הג'לי בייס, ומה שאני עושה, מריחה דקה, רק על האזור שאני יודעת שאני הולכת למרוח, להצמיד לטל, את הטיפס על לוחית הציפורון שלה. אני מקפידה על מריחה מאוד מדויקת. אני לא משאירה אינץ' אחד ללא הג'לי בייס. זה ניואנס מאוד מאוד חשוב בטכניקה, לא לחפף פה, לא לעשות דבר כזה ולהמשיך, אלא לעשות דבר כזה. ולעלות טיפה אפילו למעלה. מרכז, עד הצד, ולעלות טיפה אפילו למעלה. אוקיי? אני לוקחת את הטיפס, שימו לב, אנחנו מכינות את כל 10, את כל הציפורניים של הלקוחה. אני מראה כרגע רק אחת. אני לוקחת את הטיפס, טיפסים לצורך העניין, ומכניסה אותם לפי הסדר, כדי שיהיה לכם סדר בעבודה. אז אתם בתוך המנורה תשימו ככה. מכניסות זרת, קמיצה, אמה, אצבע, אגודל של יד שמאל, ושורה מתחת את האגודל, אצבע, אמה, קמיצה, זרת. ככה אתם תדעו מה יד שמאל ומה יד ימין. אוקיי? מסדרת לי יפה את הכל, ונותנת לזה אחר כך דקה ייבוש במנורה. עד פה, ברור? יש שאלות? טלי, תסתכלי. כרגע לא. אני ממתינה לייבוש של זה. מי עוד פה הצטרפה שלא ראיתי? דנה שואלת אם עכשיו שוב לייבש את הג'לי טיפס. כן, שימי לב, הג'לי טיפס שלי כרגע, אחרי שמרחתי אותו בג'לי בייס, הוא במנורה, לדקה. מעולה. עכשיו מתחיל הקסם. מה שאני עושה למעשה, אני ארחיק טיפה, כי אני רוצה שאתם תראו את התנועה, את הכל, איך זה עובד. תביא לי יד, מאמה. מה שאני עושה עכשיו, אני ניגשת לצנצנת, ואני הולכת להרים כדור, אוספת כדור, כמו כפית עם האדן, אוקיי? הדבר הזה לא דביק ליד. יש פעולה אחת שאני רוצה עכשיו שאתם תעשו, אני מגדילה לכם כדי שתוכלו לראות. רואים טוב? כן. ברור? רואים טוב? מה שאני רוצה שתעשו כרגע, אני רוצה שאת החלק הזה תשטחו לבפנים. אני רוצה את החלק הזה פה דק, כמה שיותר דק. זה ניואנס מאוד חשוב בטכניקה. למה? כי כשאני אכנס להצמיד את הטיפס, אני לא רוצה שיהיה לי מפה הרבה שאריות וייצא הרבה, אוקיי? אני רוצה שזה יהיה הכי מדויק שאפשר. ואני משטחת את זה. אני עם האצבע שלי עושה את הפעולה הבאה, תראו. אני נכנסת פה לצד, מצמידה, ונכנסת פה לצד ומצמידה. לא בטוחה שראו, אני אראה את זה מהכיוון הזה, כי ככה תמיד מבינים. אני נכנסת, מצמידה את זה פה לדופן הזו, ככה. ואותו דבר אני עושה לדופן הזאת. הכל כמובן בתנועה אחת, בתנועה הזו. שמתי את האצבע, שיטחתי, אני מצמידה 1, 2. שואלים אם את עושה 5 אצבעות ביחד בשלב הזה.
אני מכינה את כל 10 הטיפסים. אתם מכינות ללקוחה את כל 10 טיפסים, את כל האצבעות. מייבשות 5 ואחר כך 5. נשמע הזוי, אבל ככה השיטה. זה הקיצור זמנים, חצי שעה בנייה, אוקיי? אז אני חוזרת על הפעולה, היא מאוד חשובה, ניואנס מאוד חשוב של הטכניקה. שמה את האצבע, משטחת את החלק של הקוטיקולה, ונכנסת וגוררת טיפה פנימה. אני עם האצבע הולכת לדופן הראשונה, מצמידה, הולכת לדופן השנייה עם הצד, עם הגב של האצבע, מצמידה. אני רוצה את הג'לי טיפס, מכסה לי את כל הטיפס, אוקיי? מה נותר לי לעשות? את הדבר הקשה, המורכב, המסובך, הבא, אני ניגשת לעצמי. בואי נתן להם מבט של פרופיל, כי זה חשוב לי שהם יראו את זה בפרופיל. הפרונט כרגע זה לא, פחות יבינו. בפרופיל יבינו יותר. אני באה ב-45 מעלות, כמו שאנחנו עושות עם הג'לי בייס, בשיטה הישנה. אני באה ב-45 מעלות, אוקיי? עושים את זה ככה, פרונט. לכם אני מראה כדי שתבינו. אני באה ב-45 מעלות, נותנת נגיעה, מתחילה להוריד לאט לאט את הטיפס, ואני אחפש להיכנס לטל מתחת לקוטיקולה. ברגע שנכנסתי מתחת לקוטיקולה, אני יכולה לעזוב את הטיפס ככה יומיים, ולא יקרה לזה כלום. זה לא ייפול, שום דבר לא יקרה. הדבר הבא שאני רוצה לעשות, הוא פשוט, ללקוחה אתם עושות את זה בפרונט. אני בשבילכם מראה מהצד. את הדבר הבא, המורכב, המסובך, הקשה, פשוט להוריד. אתם מתחילות להוריד את הטיפס. להצמיד אותו. אוקיי? אני אראה לכם את זה עכשיו מקדימה. נניח שאני עיוורת ולא רואה מה אני עושה. ונניח שבטעות הייתי מרוכזת במשהו, ותקשיבו, מי שיש לה קשב וריכוז, יש לך פה מפעל הפיס, שימי לב טוב. ונניח לא הייתי מרוכזת. והצמדתי לה את זה עקום, ככה. נניח, בוא נעשה את זה יותר קיצוני. ככה. לדעתכן, ספיר ניסים כותבת לי באינסטגרם, פספסתי, אני לא מאמינה. איך אני מגיעה אליה? ספיר ניסים. אני אחפש אותה. אוקיי, אני ממשיכה, סליחה. ונניח שהצמדתם את זה ככה עקום, לא שמתם לב, הצמדתם לה את זה ככה. זה לא זז. תמשיכו להצמיד, שימו, תתקעו את כל הציפורניים, עוד ציפורן, עוד ציפורן, 10 ציפורניים, ועכשיו בואו לדייק. לא יהיו פה בועות. מורידות. כל החומר, אני רוצה שתראו רגע משהו, כל היתרה, תחשבו שבג'ל הכל זולג, מתלכלך, דביק, אם משהו יצא החוצה, ככה אתם מעיפות אותו. אוקיי? לא דביק, פשוט מעיפות את זה. מסדרות לכם את זה יפה. עכשיו אתם מבקשות מהלקוחה בהנחה שעכשיו הצמדנו את כל 10 אצבעות, עובדות על יד אחת. אומרות ללקוחה שנייה, אופס, הצמדתי את זה עקום. באות מסדרות. מה? יש לך מתן? אני חושבת שכן. תקשיבו, אנחנו נצטרך רגע לעצור, כי לטל אין סוללה, ואני צריכה לחפש פה איזשהו מתן, אז תהיו סבלניות. אני רק רוצה להמשיך. ונניח שאת קולטת, שאת הצמדת לה את זה לא טוב, עכשיו בשלב הזה, תחשבו שכל הציפורניים מוצמדות, לא מיובשות, אבל מוצמדות, מה שאתם עושות, עוברות. אצבע, אצבע, מסדרות. יש לכם את כל השליטה, שימו לב כמה שליטה יש לכם בטכניקה, באיך שנראית התוצאה הסופית. תראו, היה לזה קצת פה בצד, הזזתי, שימו לב כמה שליטה, כמה קל,
כמה אסתטי, תראו. אם היו שאריות, אז מוצאים את זה. אתם רואות איך סילקתי את זה? תראו כמה קל ויפה ופשוט ומהיר. כשאני אמרתי שזאת הטכניקה של 2026, אני יודעת מה אני אומרת. אוקיי, טל, אני רוצה שתראי להם את הדבר הבא. אני רוצה שתעשי כזה. תראי לי את האצבע רגע. תבחי. קולטות מה ראיתי פה? את זה? פשוט צלקו את זה ככה. עם הכפפה שלכם תעיפו את זה. אחר כך גם ככה נכנסים לעשות סגירה עדינה, אין צורך במעבר. אבל אתם מבינות למה אני התכוונתי? אתם מבינות מה ההבדל בין נייליסטית ששולטת בחומר, שולטת בטכניקה, לא מסתרבלת תוך כדי העבודה. קוראים לזה טכנולוגיה. אז זה, אוקיי? אתם רואות פה את יתרת החומר? אפשר לבחור שתי דרכים. או שאתם עכשיו מזיזות את זה עם כל כלי חד שיש לכם. שימו לב, אני תופסת את הטיפס מלמטה, ואני לוקחת כלי חד כזה, ואני אכנס פה, פשוט יזיז את הדבר הזה, מחזירים לפה. שום דבר לא הולך לפח. בסדר? אתם מחזירות לפה. כלום לא הולך לפח. אז אתם יכולות להחליט שאתם מנקות את זה ככה, או מייבשות, ואחר כך נכנסות עם המשייף. איך שבא לכם, כאילו. בסדר? בואו רק נעשה את זה כמו שצריך. אני רוצה להראות לכם. אני גורפת פה את החומר, כי אני הולכת להיכנס שוב פעם להצמדה, בצורה כזו. בואו ננקה את כל השאריות, כי התעסקנו עם זה מלא. בואו, זה לא קורה באמת בעבודה רגילה. מצמידים, ביי. בדיוק. כל השאריות, פשוט תעבירו כזה, מין כזה עם הכפפה, והכל יצא. טל, תהפכי את היד. אני רוצה לאזן. כל האיזונים נעשים שכל הציפורניים מוצמדות, בסדר? הלאה. ועכשיו אני אשלח לה את היד לייבוש. אתם צריכות לקחת בחשבון שאני הראיתי לכם עכשיו ציפורן מ-0 עד הסוף, אוקיי? אתם מתחילות טיפול ב10 אצבעות. מורחות בייס על 10 אצבעות. מכניסות לייבוש. הלאה. לקחתם את הטיפסים. חיככתם את הטיפסים עם פריימר. על 10 אצבעות. הלאה. הלכתם לג'לי בייס. מרחתם שכבה דקה מאוד ומוקפדת מאוד. סייד טו סייד, מצד לצד. שלא יישאר מילימטר שלא מרוח. לוקחות את כל הטיפסים, 10, ושמות במנורה, לייבוש. אתם מכינות לכם במנורה, שיהיה לכם מול העין בצורה מסודרת, את יד שמאל של הלקוחה, זרת, קמיצה, אמה, אצבע, אגודל, ובשורה השנייה, אגודל, אצבע, אמה, קמיצה וזרת, של יד ימין. מייבשות את כל 10 בבת אחת. אחרי שסיימתם לייבש,
אתם ניגשות, טיפס, לוקחות טיפס, עיגול, לוקחות מרימות כדור, מניחות בצד, הלאה, טיפס, כדור בצד, טיפס, כדור בצד, מסדרות לכם מול העיניים יפה, את יד שמאל ויד ימין. כל הטיפסים, שתי הידיים, כל הטיפסים מוכנים עם הגמי ג'ל עליהם. אוקיי? איך הולכים להצמדה? לוקחים את יד שמאל של הלקוחה ומצמידים את כל היד. אחרי שהצמדתם את כל היד, מאזנים, שלב האיזונים, אני אראה לכם את זה, אני אעשה את זה מההתחלה. שלב האיזונים, כל הציפורניים נכנסות 5 בבת אחת לייבוש. שאלות. טלי, יש שאלות? תביא לי את הכבל. את לא יכולה לראות. תוציאי את שלי מהתנ"ך, תכניסי קצת לשלך. אני על 90, קחי, יד. קחי, תתי יד. תעבירי אלייך. שאלות? את לא יכולה לראות, אני אחפש. רק רגע. כבר אני נכנסת. ייקח לך כמה דקות עד שידלק לך שנייה. טבעת כמעט עפה, אבל טיפס לא נדיר. רגע. נכון. מה עם החומר שנשאר מתחת? לורן, אני הראיתי 2 דרכים. או שאת מוציאה לפני ייבוש עם זה, או שאת מייבשת ועוברת שנייה עם משייף. עם ראש, איזה ראש שאת תבחרי. מי שמכירה אותי ועוקבת אחריי, שנים על גבי שנים. זה הקינג, זה הראש. אין טוב ממנו, לא קיים. ניסיתי את כולם, believe me. לא קיים טוב ממנו בשביל לנקות מתחת. פשוט לא קיים טוב ממנו. הלאה. הטיפס הזה נשאר על הציפורן. בטח! הטיפס לא זז מהציפורן. הטיפס הוצמד לציפורן עם בילדר ג'ל, רק שהבילדר ג'ל יש לו טקסטורה של פלסטלינה. זה בילדר ג'ל. הוא עבר מטמורפוזה כימית כדי להיות כזה שתוכלו לעבוד איתו. הלאה, שאלות? בואו נראה מה עוד לא ראיתי. מה הדרך לנקות פיקס את השאריות למטה? הראיתי. אגב, אלכוהול בשום שלב, מרגע שהרמתם כדור, אלכוהול בשום שלב לא נוגע, אתם לא מתקרבות איתו. בשום שלב. רק אחרי ההצמדה, אם תרצו, ואחרי שתורידו את הברק לטיפס, אני תכף יראה, אחרי שתורידו את הברק לטיפס, רק אז אפשר להשתמש באלכוהול, עם המברשת לנקות. אלכוהול לא נוגע, לא בטיפס, לא באור, לא בשום מקום. אני בפנים. את בפנים? יופי. עוד. מישהי שואלת, לא מוציאים את הטיפס? מה פתאום? לא, זה טיפס מג'ל. אני רוצה שלא תתבלבלי בטכניקה. הטיפס הזה הוא טיפס מוכן. הוא לא תבניות הפוכות, הוא כבר הטיפס המוכן. הוא מה שכאילו בנית בתוך התבנית ההפוכה. טיפס מג'ל בנוי מוכן. שמצמידים אותו עם חומר הצמדה מיוחד, ועם הטכניקה שהראיתי כרגע. את יכולה לקצר איזה אורך שאת רוצה, את יכולה לעצב איזה שייפ שאת רוצה, מכל השייפים שלנו, מכל הצורות, מהשקד, מהאובלים, מהבלרינה, מהגול, מהמרובע, אפשר להגיע לכל צורה. צריך לדעת לשייף, אוקיי? צריך קצת להכיר נוסחאות של שיוף, תורת השיופים. אבל את יכולה להגיע לכל שייפ שבא לך, ולאיזה אורך שבא לך. בוא נראה. כמה זמן מייבשים את הטיפס. ברגע שהטיפס עם הגמי ג'ל, ברגע שגמי ג'ל נמצא כבר בתוך הטיפס, הציפורניים מסודרות, עשיתם איזונים, 1.5 דקות במנורה, כי מה אמרנו? גמי ג'ל זה לא רבר, זה לא גוון, זה לא טופ, זה לא בייס. גמי ג'ל הוא ג'ל, הוא הרד, הוא ג'ל קשיח. והוא חייב 1.5 דקות ייבוש במנורה. עוד רגע אני מחפשת עוד שאלות. כמוסית, אצלי, בטכניקה שלי ובשיטה שלי,
לא עשיתי מראש טיפסים צבועים, מכיוון שמהניסיון שלי ואיך שאני מבינה ג'ליסטיקה, ואני מבינה בג'ליסטיקה, האור לא חודר נכון את הטיפסים הצבועים. הטיפסים הצבועים לא צבועים בסתם לק ג'ל, הם צבועים באיזשהו חומר עם איזושהי אפליקציה עליהם. חומר לא חודר טוב, אין ייבוש מלא, ולכן אני מוותרת על זה. טיפסים שקופים בלבד. לבועות? איזה בועות? רק רגע. גילי? מי כתבה את זה? גילי? תתייחסי לבועות. לאיזה בועות? יכול להיות... רגע, איפה הטיפס? תשמעי, גילי, כשאני הצמדתי בהתחלה, ואחרי שסידרתי, אני עשיתי דבר כזה, אני פשוט גרפתי הכל, והתחלתי להצמיד אותו עוד פעם, והזזתי ושיחקתי. והתעסקתי עם הטיפס כדי להראות לכם, הוצאתי והצמדתי והוצאתי והצמדתי. אתם לא עושות את הדברים האלה בדרך כלל בעבודה, אוקיי? אתם מקסימום מזיזות קצת. אני פשוט גרפתי את הכל, ובפעולת הגריפה הזאת, כנראה שהגמי ג'ל בפנים בתוכו צבר אוויר ואז נהיו בועות. אבל זה לא דבר שקורה, אני מיד יראה לך, תראי עכשיו את כל התהליך, אבל הראיתי גם בהתחלה כשעבדתי, הראיתי לכם, אני מאמינה שכולם ראו, 0 בועות. אני אראה לכם את זה עכשיו שוב, בסדר? אני הולכת לעשות לטל רגע התאמה של כל הציפורניים, ואתם תראו שאין בועות. מישהי שואלת אם צריך עליו אנטומי עם בילדר. לא. מרגע ההשלמה, ברגע שאתם הצמדתם את הטיפס, הטיפס הוא טיפס מג'ל בנייה, הוא חזק כמו בטון. לא צריך לעשות עליו שום בייס, שום תמיכה, שום בילדר ג'ל, שום כלום. יש לו שייפ מושלם, והוא לא זקוק לשום תמיכה. הדבר היחידי שתצטרכו לעשות, אני אראה לכם את זה עכשיו, להסיר את הברק של הטיפס, אוקיי? הברק של הטיפס זה ג'ל עם ברק, שצריך להוריד אותו, כדי שכשתמרחו עכשיו גוון, לא יהיה לכם התנתקויות, כי גוון לא יכול להצמד טוב, או טופ, או לא יודעת מה. שום דבר לא נצמד טוב לג'ל עם ברק, למשטח שהוא, הקנבס שלו הוא חלק כל כך, הוא מבריק כל כך. חייבים להסיר את הברק, אוקיי? אבל מבנה אנטומי, בשום דבר, בשום צורה, לא עם בייס, לא עם בילדר, לא עם כלום. איזה עוד שאלות? יש עוד? לא. עוד שאלות? גילי, האם הוא יתאים? לא. אלה המוצרים שלנו, כמו שאת מכירה ואת הספקת להכיר. אנחנו מפתחים את המוצרים שלנו בסינכרון, אחד מתאים לשני. הסוד המקצועי שלנו, זה העניין הזה, מתאים רק למוצרים שלנו. גאים בזה גם. עוד שאלות? לפני שאני מתחילה לעשות את כל הסט? אני חייבת לקנח את האף, אני קצת מקוררת, לדעתי. שאלות, בנות. רק רגע. סליחה. רגע, גילי, האם אפשר להדביק את הגמי ג'ל? ממש לא. גמי ג'ל לא מצמידים מאמצע הציפורן, ואת הטיפס עצמו, את הג'לי טיפס שלנו, לא מצמידים מאמצע הציפורן. טיפסים שזקוקים לתמיכה, מבנה אנטומי של חברות אחרות, כן מצמידים מ3/4 ציפורן, כי צריך לתת שם תוספת. אצלי בשום פנים ואופן, הכל מוכן, השייפ מוכן, להצמיד, ביי. רגע. הנה, כבר אני גוללת שיש עוד כמה. מה? תראה. תראי לי, רגע. אז אני משאפת קלות עם באפר ומורחת, רגע, תלחצי לי על זה, לא רואה את השאלה. ומשאפת קלות עם באפר ומורחת לה ג'ל רגיל פעמיים, וטוב סיימת. בול! מי זו? AJS, איילה רויטל.
בדיוק. הבנת הכל. הבנת את זה מצוין. בואי טלי, נעשה לך בנייה. בסיום העבודה אחרי שיוף הברק אפשר ישר לשים לך ג'ל? בהחלט. לא אפשר, צריך. אחרי שהורדתם, הסרתם את הברק לטיפס, ניקיתם את הכל יפה יפה עם אלכוהול, הולכים למריחת גוון, פעמיים גוון, טופ, ביי. רותי ארביב, לא. אי אפשר להשתמש עם טיפ סיליקון רב שימושי, אי אפשר להשתמש בזה עם שום טיפס אחר, חוץ מהג'לי טיפס שלנו. זה ג'ל, הטיפסים הם ג'ל. עוד שאלות בנות? בואי טל נעשה בינתיים. כאשר מסלפים את הברק, כן. הטיפס נהיה לא חלק, וכשמורחים לק זה נהיה מחוספס. אז לא. רגע, איך קוראים לה? סיגל. סיגל, מה? אהרון. היי סיגל אהרוני, נעים מאוד. אני רוצה להראות לך משהו, ותודה על השאלה. את הברק, זה באפר. הצד הזה הוא 220, הצד הזה הוא 240. אוקיי? 240 זה הבאפר העדין ביותר. כשאני ארצה להסיר את הברק, אני אעשה אותו עם ה-240, הוא יוריד לי את הברק בצורה מושלמת. אני לא מסירה ברק בפעמיים בשום נקודה, אלא בפלואו, מצד לצד, בצורה מקומרת, וככה אני אסיר את הברק, אוקיי? ובגלל שאני עובדת על 240, אני אקבל קנבס, משטח עבודה, לא מחוספס, אלא לא מבריק. מת. אוקיי? לפני כן, אני אצטרך לעשות סגירה עדינה עם המכונה. ממש סגירה מרוככת, כי בכל זאת, אתם יודעות, נכנסתי בפנים. סגירה עדינה. ואני מסירה את הברק. אני כבר מדגימה את הכל. אני שמה אלכוהול מנקה טוב עם המברשת. ומהרגע הזה אני מורחת גוון. אלא אם כן, הלקוחה רוצה קצר, אז אתם מקצרות. כל קאטר, איפה הקאטר שלי? כל קאטר יחתוך לכם בקלות את הטיפס. תצטרכו להפעיל טיפה כוח, אבל זה חותך בקלות. עוד שאלות? לא צריך להוריד מדרגה בקטיקולה לגובה 0? כשאני מצמידה, אני רוצה להתחיל לעבוד, לעשות לה את הבנייה, ואתם תראו, כשאתם מצמידות, אתם לא ממש נכנסות עמוק מתחת לקטיקולה, אלא קו 0 מתחת לקטיקולה. ואז את צריכה לעשות סגירות. לכן אמרתי, צריך פה לעשות סגירה, להוריד גובה 0 מהטיפס, כמובן, לציפורן של הלקוחה. אבל זה צריך לעשות בצורה מאוד מאוד עדינה, כי הטיפס באזור של הקטיקולה הוא ממש דק. אוקיי? הוא ממש דק, הוא 0.7. בגלל זה אמרתי סגירות מרוככות. מדרגה, גובה 0. סגירה. עוד שאלות? בואי בינתיים אני אעשה לך תמר. תוכלו להיכנס לאתר אחר כך ולראות את כל הטיפסים. הכל באתר מופיע. תהיו סבלניות. תביא לי את היד. שמאל, ימין, תביא לי. מעולה. שמאל, ימין. הלאה.
יש להם שאלות בינתיים? אני לא רואה שאלות. זה גדול. עם איזה ראש את עושה את הסגירות? אני אראה לכם את הראש שאני עושה איתו סגירות. זה ראש שאני עובדת איתו קרוב ל7 שנים. הוא נקרא ראש בלרינה של קופה, אוקיי? בסימון אדום, בדגש על קופה. האדום הזה קצת התחרבש לי מהעיקור, אבל סמכו על מה שאני אומרת. 7 שנים אני עובדת איתו. אוקיי? כן, אני דואגת לנקות אותו טוב. אני נכנסת פה בחריטה של הלייזר כמו שצריך. אני נכנסת כמו שצריך. אני לא משאירה את זה באצטון וכאילו זה. אני מקפידה מאוד, לפני שאני שמה אותו בעיקור, לטפל בו גם נכון. בואי נמשיך. אני ממשיכה רק להתאים לטל את הציפורניים. רגע. לא זו גדולה. שואלים אם הסגירה עם הראש זה שלב חובה, ומה לגבי חובה. מילוי? לגבי מילוי, כשהלקוחה מגיעה אליכם למילוי, אתם מסתכלות על זה כמו חידוש מניקור ג'ל. כשלקוחה למניקור ג'ל מגיעה אליכם לחידוש, מה אתם עושות? נכון, צמחה לה ציפורן, יש לנו פה את הפער. אתם לוקחות את המכונה, מתחילות להסיר את הגוון, מסירות. אתם מורידות ווליום מהאפקס שבניתם. אתם דואגות תמיד להישאר על 10% מהבייס. אותו דבר גם עם הטיפס. היא תגיע עם טיפס עד לפה נניח, ואתם מורידות את הווליום, אתם מתייחסות לזה כאל ג'ל בנייה ששמתם לה. אתם שוכחות שזה טיפס, שזה עניינים. זה היא באה למילוי. אתם מורידות עם המכונה את כל הווליום של האפקס. מורידות את הווליום של הטיפס, ואז אתם תגיעו גם לגמי ג'ל. גם אותו אתם מורידות ווליום. כי אנחנו רוצות לעשות גובה 0. נכון? ואחרי שהיחדתם גובה 0, אתם הולכות פריימר. אם היא עם ציפורן ארוכה, אז בילדר ג'ל, מילוי בבילדר ג'ל, מבנה אנטומי. ואם היא עם ציפורן עד בינונית, אתם עושות את זה עם רבר בייס. בדיוק כמו שאתם עושות מבנה אנטומי. בדיוק אותו דבר. אוקיי. גודלים רק. עוד שאלות, בנות? תבלי יד. מעולה. אם ארצה להגיע לצורת שפיץ, האם עדיף טיפס בלרינה או שקד ארוך מבחינת השיופים כמובן? אם את תרצי טיפס שפיץ ארוך בלרינה, את תצטרכי, עוד פעם, זה תורת שיופים, אבל על רגל אחת. אני אקח רגע את הטיפס ואראה לך. כדי להגיע לשפיץ, את תצטרכי לשייף מקביל, אוקיי? לא ממתחת, מקביל, אוקיי? ואז את מגיעה עד המרכז, צד שני, מקביל. מתחילה לגרוע מהטיפס, עד שאת מגיעה למרכז, אוקיי? ואז פה תצטרכי לתת מין עיגול כזה, לסדר את הדופן של הציפורן. לא תהיה לך בעיה. אם הציפורן היא בינונית, אז אני ממליצה על השקד, פשוט להצר את השקד קצת, כי הוא
טיפה יותר רחב מסטילטו, אז פשוט להצר טיפה את השקד. אחרי נקודות הצמיחה מתחילים להצר, לא נוגעים בחלק הזה, שומרים על נקודות הצמיחה ועל הדפנות, פשוט להצר את הטיפס, ואז לחדד אותו. וזה יוצא מהמם, הלקוחות שלנו עובדות עם זה שנים, ועם מה שיש להם מגיעות לכל צורה. אם יש לנו פה לקוחות שיכולות לשתף את זה, מוזמנות. אני רוצה רגע להראות לכם. סידרתי לי פה, אוקיי? יד שמאל של טל, יד ימין של טל. תביא. רק רגע, יש שאלה? טלי. רגע, הנה. מה זה? אז רק בבנייה הראשונה משתמשים בטיפסים ובמילוי עושים רגיל עם רב. בדיוק. רגע, עם הציפורן. מי שאלה את השאלה הזאת? קרן לוי אוסקר. קרן, היי. אם את על ציפורן ארוכה, בייס לא מתאים, כי הוא לא ייתן לך תמיכה טובה. את צריכה חומר אחר בשביל ציפורן ארוכה. וכשעובדים על ציפורן ארוכה, אז התמיכה הנכונה היא בילדר ג'ל. בילדר ג'ל בבקבוק, או בילדר ג'ל בצנצנת, מה שבא לך. אבל זה צריך להיות קשיח. אם הציפורן היא עד בינוני, שזה דבר כזה, את יכולה לעשות מילוי בכיף עם רבר בייס. אוקיי? אני עכשיו לא אענה לשאלות, כי אני רוצה להתחיל לעשות את הבנייה. אני רוצה להראות לכם את המהירות ואת הפלואו של העבודה. אחר כך אני עוצרת כשאני אסיים, ואני חוזרת לענות לכם על שאלות. אוקיי. אז אמרנו, אני צריכה למרוח לטל. תביא לי את היד. ננקה את השאריות שיש לנו פה. האלכוהול מסלק לי את הכל. יופי. אני אמרח לה עכשיו ג'לי בייס על כל הידיים. תשימי את הטלפון רגע בצד. תפני אלייך את המנורה. שכבה דקה מאוד ומוקפדת מאוד. איפה שלא יהיה ג'לי בייס, גם מג'ל לא יצמד. מרוח פה כבר בייס, אפילו שניטרלתי אותו, זה בסדר. הגמי ג'ל יצמד אליו מצוין, אפילו שהוא עבר ניטרול. הוא שומר על דבקיות, כי הוא דביק פי 4 בערך מבייס רגיל, ויש בו מרכיבים שמותאמים להיצמד לגמי ג'ל. זה נשמע כאילו יש התקפה בחוץ. בוא לא נשכח שאנחנו קרובות למטוסים. כן. ואתם שומעות בוא את לא כל נשכח ישראל שאנחנו- טסה. בוא לא נשכח שאנחנו במלחמה. כן, ממש. זה האיראנים, זה לא אנחנו. כן, נכון. אמרתי להם בהתחלה, זה האיראנים, זה לא אני. בדרך כלל אני אשמה. אני מתעכבת, אני לא עולה תמיד ללייב בזמן. אז היום היה לי קל, אמרתי להם, זה האיראנים. זה לא אני, מה אכפת לי. לעבוד עם השערה האחרונה של המברשת היא מאוד מדויקת. לסדר יפה את המריחה. טל, תכניסי דקה. תביא לי יד שנייה. אתם לא רואות? תסתכלי, תגידי לי אם אני בורחת מה... אנחנו בדילי אצלי, אבל אני מסתכלת. אין בעיה, גם בדילי. את יכולה כבר אני לראות אגיד. אם אני לא איתנו, מה שנקרא. אתה לא מצלמה. אוקיי.
תגידי לי אם את רואה שאלות שאני אוכל לענות להם. רק רגע, אני מיד במכונה, כבר נראה. אוקיי, האם ניתן למרוח את הגמי בעזרת מכחול חיצוני? לא. גמי לא מורחים, גמי עובדים עם הידיים, אוקיי? לא לגעת במכחול חיצוני ולא לקרב לגמי ג'ל בצחוק אפילו אלכוהול, אוקיי? לא מתקרבים לאלכוהול כשעובדים עם גמי ג'ל. רק אחרי שמייבשים במנורה, אפשר לנקות עם אלכוהול. ברגע שזה מיובש, זה ג'ל קשיח שמיובש, אפשר לעבור עליו עם אלכוהול, לנטרל, לנקות, מה שבא לכם. אבל בתוך תהליך העבודה, אם יש לכם לכלוך או משהו, רק הידיים מנקות, מזיזות, בצורה כזו. לא אלכוהול. לעבוד עם כפפות, כמובן, כן? שנייה, אני חייבת לקנח את האף. סליחה, בנות, אני קצת מקוררת, מנוזלת. אכלתי אותה בקיצור. כרגע אין עוד שאלות. גם אם יהיו, זה לא יעזור. עולים בכל מחיר, מה תגידו? הן יודעות. הן יודעות שאם אני אומרת שאני עושה לייב, אני עולה גם אם אני חולה מתה. הן מכירות אותי כברת דרך מאוד ארוכה, תביא לי את היד. השיטה הזו מתאימה גם לציפורן של כוססת? היא חלום לשיקום כוססות. חלום. לא שהיא מתאימה, היא חלום. אין שום שיטה שאני מכירה, לא אקריל, לא תבניות הפוכות, לא בנייה בג'ל, לא משנה, אני אומרת לכם. זה הדבר האידיאלי לכוססות. לא קיים פתרון יותר טוב מג'לי טיפס לכוססת. פנימה, דקה. עכשיו, היד של טל במנורה. אני הולכת לפריימר. איפה הפריימר? ומה שאני הולכת לעשות, אתם זוכרות שאמרתי? לעלות, לחכך טוב טוב טוב. לא לחפף את החלק הזה, הוא מאוד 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 חשוב. אז אני עוברת על כל הטיפסים. כל הטיפסים שלי פה, ואני הולכת לעבור אחריהם, עליהם אחד אחד. נבדוק מדי פעם כמה סוללה יש לך, כדי שלא יתקפו. כן, אבל גם תסתכלי לגבי השאלות שלהם. אם עוד שאלות בין לבין, כי אני בכלל לא עם העיניים על זה, ותגידי לי אם אני לא בפוקוס, אם אני לא בפריים. את בפוקוס ובפריים. גילי רושמת לך את בריאה בעזרת השם, הכל טוב. לא, גילי, אני אכלתי אותה, נראה לי ברמות. אני מרגישה שאני, כן. תקופה כזו, זה נורא נכונים. תודה, גילוש. גילי חנוני, יאללה, כמה שנים אתם עוקבות. זה מדהים, הלקוחות שלי. אין, פשוט אין. זה כבר לא לקוחות, זה, אני לא צריך להגדיר את זה.
אנחנו רואים בכם משפחה שלנו. אני לא סתם אומרת את זה. כאילו, יש כאלה שאומרים, אתם יודעים, משפחה, משפחה. אנחנו כולנו משפחה. אבל אני באמת רואה בכם משפחה. אנחנו עברנו כל כך הרבה ביחד. שנים על גבי שנים. עם כל הטירופים. You know what I'm talking about. כל כך הרבה עברנו ביחד. אתם באמת משפחה, ואני גאה. אני חושבת, כל הזמן אלי אומר, אנחנו בורחנו בלקוחות שלנו, פשוט בורחנו בהם. זהו, אני מיציתי את שלב החיכוך. לוריין שואלת כמה נהוג לקחת לבנייה כזו. 350, קל. איפה היא גרה? לוריין, איפה את גרה? תגידי לי, מה היא עונה? מאיפה היא? כבר תענה לנו. תגידי לי שאני בפריים, רק אני לא מסתכלת עכשיו, אני רוצה לתקתק את זה. טוב, אני לא רואה שהיא לנו. מה התפקיד של הפריימר? אני רוצה לדעת מאיפה לורן. היא עוד לא עונה לנו. היא עוד לא נתנה מאיפה היא? התפקיד של הפריימר. פריימר, התפקיד שלו הוא להגביר, מה שהוא עושה לג'ל, הוא כאילו ממיס אותו. הוא פותח את הג'ל. אני לא יודעת איך להסביר את זה בדיוק, אבל תנסי להבין מה שאני אנסה להסביר לך כרגע. כשפריימר נוגע בג'ל, נגיעה ספונטנית, לא קורה כלום. כשפריימר נוגע בג'ל ומתחכך איתו, הוא הופך, נותן לה רזידיו, נותן לה איזו שכבה עליונה של הג'ל, להיפתח ולהיות קצת יותר דביקה. היא ענתה? לוריין אומרת, פספסתי את התשובה שלך אליי. אנחנו מחכות שתעני לנו מאיפה את. אני רוצה רק שתגידי לי מאיפה את, כדי שאני אדע להגיד לך כמה לקוחות שלנו מהאזור שלך גובות על זה. בת 7 פה, חושבת לך ברור שאנחנו משפחה. בת 7 זה... טוב, בת 7 זה ממש משפחה. טוב, זה... האמת, תשמעו, יש לנו לקוחות שעוקבות אחריי כל כך הרבה שנים. וחיה רשמה לך הכי מקצועית ונעימה שלי. תודה, תודה חיה, איזה כיף לי. וואו, כמה אתם שילמתי לך? מתוקות. כמה שילמתי לך על זה? חיה, תודה. תודה רבה, אני מעריכה מאוד את הדבר הזה. אתן מרגשות אותי שאתן אומרות לי ככה. האמת. טלי, אני צריכה שתגידי לי שאני בפריים. את בפריים, ואני לא יוצאת, כי אני לא מסתכלת. לוריין מאוד השרון. 400. שקל לא פחות. לקוחות שלנו מאוד השרון לוקחות על זה 400 שקל. לא, את לא מייבשת את הפריימר במכונה. לא, לא. בכלל לא. הפריימר, תסתכלו, בזמן שאני מתקתקת את זה, הפריימר התייבש כבר. אבל כשאני אוספת את הכדור לתוך הפריימר, מתחת הרמח האחתי, הגמי ג'ל כבר מתחיל להידבק ולהיצמד לטיפס הזה, לג'ל. אוקיי? הוא כבר מתחיל את התהליך, עוד לפני שראה את המנורה. הוא מתמקם לו יותר טוב בתוך הטיפס. כי הפריימר פתח קצת את הג'ל, ריכך אותו, הפך אותו לדביק, והגמי ג'ל, כשאני עושה את הדבר הזה, אני עוזרת לגמי ג'ל עוד יותר להיטמע. אני מקווה שהצלחתי להסביר. לכמה סטים מספיקה צמצמת? לא יודעת, זה תלוי בגודל של הציפורן של הלקוחה, בכמה את בתור התחלה בשיטה, אז מה יהיה הטווח טעות שלך עם הרמה. אבל אם את תקפידי את כל השאריות להחזיר חזרה לפה, הדבר הזה צריך להספיק לך לפחות
בין 30 ל-40 ידיים. יש פה 15 גרם. לא, רק רגע, בנות, שנייה. רגע. לא. יש לי טעות. מי יודעת מה הטעות שלי? מה הטעות שלי? בצ'י, את צודקת. זו הטעות שלי. אני מרחתי את הפריימר, ולא מרחתי את הג'לי בייס. אני עושה את זה, אני מתקתקת את זה בשנייה, חכו רגע. אני זוכרת את המספרים, אז זה ייקח לי קצת יותר מהר עכשיו. כן. מישהי שאלה פה וזה התפספס, אם ללקוחה, כן. יש ללקוחה אגודל רחבה מהטיפס, מה עושים? תסתכלי. תביאי. רגע. אוספת לפה את הכדור גמי, אוקיי? נניח שהאצבע של טל זה גדול. את מתחילה מלמטה, מצמידה את הגמי, מורידה פה גובה 0, וכבר בשלב הזה תצטרכי לתת פה בילדר ג'ל כדי להשלים. או רבר בייס עם הציפורון שלה חזקה, בינונית, אוקיי? כשאת יורדת עם הטיפס קצת למטה, את מאזנת למעשה את הרוחב של הטיפס, שהוא יתאים לציפורן של הלקוחה שלך. אני עוד לא מצאתי, עם האגודל שלי עם 0, עוד לא מצאתי אצבע שלא תתאים. כלומר, גם אחרי שהורדתי, היא עדיין הייתה קטנה. אין, לא קיים דבר כזה. מתחילים מ3/4 הציפורן, מורידים עם הגמי, מייבשים, מאחדים פה גובה 0 בשיוף עדין, כי זה טיפס ג'ל בשיוף עדין, ועולים פה להשלמה עם בילדר ג'ל, או עם רבר בייס. בילדר ג'ל עם הציפורן ארוכה, רבר בייס עם הציפורן עד בינוני. שנייה, אני רוצה לסדר. נכון, כולן צודקות, לא שמנו ג'לי בייס על הטיפס. כן, נכון. טעות של... נכון, צודקות, מה לעשות, ברח לי, ואיבדתי את הריכוז. אבל עצם זה שאתם יודעות להגיד את זה, זה אומר שהבנתם את התהליך, וזה אומר שאתן לא תשכחו, כי זה זכיר. מצוין. נכון, מכינות חדשים, טעות שלנו. כן, מכינות מחדש, רגע. מכינות הכל מחדש. טלי, תביא לי רגע את האצבע. לא זוכרת המידה פה. מי שרושמת, מה ההבדל בין החומר הזה שלך לבין מה שמוכרים באלי אקספרס? טיפס מג'ל אמיתי, לא פלסטיק. מהבילדר ג'ל שלי. כולנו על זה שהטיפסים מיוצרים מהבילדר ג'ל. זה טיפס מג'ל. סופט ג'ל. תביא לי. לא, זה. תביא לי. בדיוק. מאמן. תני לי רגע אצבע. תני לי רגע אגודל. תראי אם יש להם עוד שאלות.
אין עוד שאלות? לא בטלפון שלי לפחות. לא, אם את לא רואה זה. אוקיי, מעולה. אם אני לא רואה, אין שאלות. בדיוק. אם נצטרך, לדעתי יש פה עוד כבל. פריימר. אם צריך מה? אם נצטרך עוד, לדעתי יש פה עוד כבל. אוקיי. אני לא חושבת, כמה סוללה יש לי? בוא נראה. אני בסדר עם הסוללה, טל. לא להיות בלחץ, כן. אני לא בלחץ, רק שלא ייסגר לנו. לא. לא ייסגר. וגם אם ייסגר, נעלה אחר כך עוד פעם ללייב, ביג דיל. את יודעת איזה דברים קרו לי בלייב, טל? הרמתי לחיים, אני חושבת שזה היה, לדעתי, ראש השנה לפני איזה 8 שנים. הרמתי לחיים ואני נואמת נאום. מי הייתה בלייב הזה? נואמת נאום לאומה, ואני מאחלת לכולם שנה טובה, וכאלה, וזה. ואני מסתובבת, אני קצת מסתובבת, טק נראה, הכוס הייתה מאוד מאוד עדינה, כל הכוס התנפצה לי, על כל השולחן, הכל היה אדום, רק התחלתי את הלייב. ככה התחלתי לייב. מה עוד? מה לא קרה לי בלייב? הלייבים האלה לא יורדים מהאח הגדול. תקשיבי. לא יורדים. לקוחות פה יספרו מה שקרה. תעידו לנו. מה שאני עברתי בלייבים. 15 שנה לייבים, זה לא הולך ברגל. קוראים הרבה דברים, הרבה פשלות, הרבה עניינים, הרבה זה, בסדר. לומדים מהכל, הכל טוב. כרגע אני עוברת עם הפריימר, טיק טק צ'יק צ'ק. מוודא שאני לא מפספסת, אפילו אינץ', אני עושה את זה מהר. בטיל, אל תעבדו כזה מהר. אני עושה את זה כי אני רוצה להגיע לשלב שאני פספסתי. אבל להקפיד, לעלות פה למעלה ופה למעלה על הטיפס. מה את שולחות לי לבבות? איזה חמודות. אני כל כך אוהבת אתכם, תודה. תודה, בנות. שאלות? קרן רשמה את השלבים, יופי, נדיר. קרן רשמה את כל השלבים. סיגל אומרת, נכון, האפס הוא אולי מתאים באזור הקטיקולה, ואז זה יוצא ארוך מדי. התכוונתי לחומר אגמי, מוכרים אותו באלי אקספרס, מה ההבדלים? לא. לא מיוצר לאלרגיות, לא מיוצר מהבילדר ג'ל שלנו, אין לו רישיון משרד הבריאות, לא איכותי כמו שלנו, סין, לא להשוות, תודה. בטרפליי זה איכות, אני לא יודעת כמה זמן את נמצאת בתחום, אבל אם את שמעת על בטרפליי, זה רק בהקשרים של איכות פרימיום של מוצרים, יש הבדל תהומי בין זה לזה. מה אני אגיד לך? את יכולה לבדוק את מה שאני אומרת, לנסות את זה עם חומר מאלי אקספרס. כן, את צודקת, גם אני ויתרתי על המרוץ למיליון. כולנו, זה למה אנחנו יושבות פה. טוב, אני עושה אצל אור את השיער, אז אני יודעת מראש מה היה, מי היה, אור חנה או ספר שלי, אני יודעת כבר מראש, מגלים לי, מספרים לי הכל. טוב, עכשיו סיימתי את הפריימר, הולכת לג'לי בייס. עומר רושמת, האם ניתן לשים צבע של כל חברה? על הטיפסים? כן. כל חברה. רק לוודא שאין בהם TPO. ה-TPO מזיק לחיבור בין הגמי ג'ל לבין הטבעית, בין הגמי ג'ל לבין הטיפס, אז להקפיד שזה ללא TPO, אבל הגוונים שלי הכי איכותיים בעולם, הם עולים 39 שקלים, יש לי למעלה מ-400 גוונים הכי יפים, עם האפקטים הכי יפים, לא יודעת מה יש לך לחפש בחוץ, נסי לעבוד עם המוצרים שלנו. אין עוד שאלות? אוקיי. תביאי אליי, עכשיו אני מסיטה אליי את המנורה, אני מוציאה רגע את הכבל, אני רוצה להראות לכם מה אני עושה, תראו, אני הוצאתי את הכבל כי אני הולכת לסדר לי פה במנורה לפי הסדר של היד של טל.
אוקיי? הבנתם? כדי לייבש את כולם בבת אחת. לא רוצה עיכובים בעבודה. אז אני מסדרת את זה לפי הסדר. ושלא תיפתח לי המנורה באמצע, אני פשוט מחבאה, מזיזה אותה הצידה. שימו לב שאני מורחת, אני עושה את זה מהר, אבל אני מקפידה לעבור עם המברשת, עם המכחול פה, בפינות. אוקיי? שכבה דקה. שאלות? למה עדיפה השיטה הזאת? טיפס הפוך לא יותר קל? לא. מה שאני עושה עכשיו לא נראה לא יותר קל מטיפס הפוך. וזמני עבודה, אנחנו מדברים על חצי שעה בניית ציפורניים. ציפורניים מוכנות, הכל, את לא בונה אותם, את לא מכינה אותם, את לא מעצבת בתוך טיפסים, את ממש לא על זמני עבודה של תבנית הפוכה. וגם לא המיומנות, זה משהו אחר לגמרי. זה בניית ציפורניים בג'ל, עם טיפסים מוכנים, מעוצבים מג'ל, שלוקח לעשות את הבנייה משהו כמו חצי שעה. שירה מריה פה. שירה, ערב טוב, אהובתי. מה שלומך שירה אלופה שלנו. זהו. אני אראה לכם איך זה נראה פה רגע. רואות? אוקיי? עכשיו אני שמה את המנורה, מחברת אותה, ומייבשת אותה, את הכל, למשך דקה. יש שאלות? מיד בודקת. סליחה. בנות, אנחנו חולי. לא יודעת מה קרה לי. כל מי שנמצאת פה והיא הצטרפה לקבוצת הוואטסאפ החדשה שלנו, של בטרפליי, בסיום הלייב יחכה לכם שם משהו מיוחד, אני אכתוב לכם את זה. אני לא מגלה, ומי שלא בקבוצה, זה הזמן להיכנס לקבוצה, שמתי לכם פה קישור, ואם אתם לא מצליחות לעשות את זה, אז תכתבו לי אחרי הלייב, ואני אתן לכם את הקישור, להיכנס לקבוצה. סיקרטיות, שווה לגמרי. אוקיי. קרן אומרת שאלה אחרונה וסופר חשובה. למה אחרונה? את שאלי כמה שאת רוצה, קרן. אנחנו בלייב, זה המקום, את בהשתלמות, אוקיי? את לא מולי, אבל אני, מהניסיון שלי יודעת להעביר השתלמות, ולגרום לך להרגיש כאילו את מולי. אז זה הזמן. זאת ההזדמנות שלך לשאול כמה שבא לך על מה שבא לך. הכל. את לא מפריעה לי, להפך. בזכות השאלות שלכן, אני הבנתי שלא שמתי לא עשיתי את השלב של הבייס. תשאלו כמה שאתם רוצות. זה חשוב לי. זה אינטראקציה מאוד חשובה. כל המהות שלי היא לתת הדרכה, להסביר, להנחות, ובלי השאלות שלכם אני לא מרגישה אתכם. אז תשאלו מה שאתם רוצות. בוא נחזור לשאלה שלה. תביא לי. השיטה הזאת מתאימה לאלרגיות, נכון? בוודאי, הכל מיוצר לאלרגיות.
כל המוצרים שלנו, מהפריימר עד הפוליג'ל, הכל מיוצר לאלרגיות. אין לנו המה, אין לנו TPO, אין לנו HPMA ואין לנו אקרילטים. אנחנו הפורמולה היחידה בישראל ללא אקרילטים. אני יודעת שאומרים לכם, אין לק ג'ל בלי אקרילטים. תקשיבו, זה לפני 10 שנים, אנחנו 2026. אין לנו אקרילטים בפורמולות. טלי, בואי, אנחנו נעשה הצמדה. יש עוד שאלות? לא, יש המשך למה שהיא אמרה, ואם אמרה חלק ג'ל שלא מתאים לאלרגיות, זה ישפיע על הלקוחה, או הטיפס הוא מעין הפרדה? לא לעבוד עם לק ג'ל שהם לא מיוצרים לאלרגיות. כל הפורמולות המתקדמות בכל העולם, בכל המפעלים בעולם, אני מדברת על הונג קונג, אני מדברת על וייטנאם, אני מדברת על ארצות הברית, אני מדברת על מזרח אירופה. כל היצרנים בכל העולם עברו לייצר לפני שנה פורמולות שמיוצרות למניעת אלרגיות. מה שלא מיוצר למניעת אלרגיות וקיים בו או המה, או TPO, או HPMA, או אקרילטים, שימו בצד. לא לגעת. למה? יש לכם את בטרפליי, אנחנו מביאים לכם את הקדמה, מביאים את הכי חדש, את הכי בריאותי, את הכי בטוח, את הכי טוב. יש לנו מאחורינו רקורד של 8 שנים בישראל. תמיד מובילים, תמיד הדברים הכי חדשים, הכי משוגעים. מה יש לכם לחפש לא לאלרגיות? הקישור נמצא בסטורי או פה בלייב. היא הצמידה. גם בסטורי, נכון? והצמדתי פה בלייב. סליחה, אני חייבת לקנח אותה. וואו. בואי, תביא לי את היד. רגע, אני מביאה את המספר. יאללה, קחי את היד. עוד שאלה. איך נקראת החבילה המוזלת לשיטה הזאת? לא מוצאת באתר. יש ערכת ג'לי טיפס, ועליה צריך להוסיף את הגמי ג'ל. שניהם נמצאים בבניית ציפורניים, קטגוריית בניית ציפורניים. שם אתם תראו ג'לי טיפס, תכנסו לג'לי טיפס, תראו למטה ערכת ג'לי טיפס, או אתם יכולות להזמין את הכל בנפרד, וגם בבניית ציפורניים אתם תראו כתוב באנגלית גמי ג'ל. אתם חייבות להזמין את הגמי ג'ל, אוקיי? מה שאתם חייבות זה טיפסים, ג'לי בייס, גמי ג'ל, פריימר ובילדר ג'ל. אוקיי, בואו נלך, ניקח כדורים. אני אתן לכם ליהנות מהתהליך. אעשה לכם את זה מולכם. אני פשוט אוספת כדורים, כמה שנראה לי כזה לפי העין. שום דבר לא קורה. אם זה זולג לכם טיפה, זה לא זולג. אם זה טיפה מבצבץ, המילה היא מבצבץ, כי אין פה מה שיזלוג, זה הכל ג'ל סוליד, הוא יציב. אני משטחת, מצמידה לדפנות. משטחת, תפתחי לי איזה שוקולד, מה אכפת לך? מה נראה לך עשיתי? יש לי פה קצת שוקולדים. בדגש על קצת. קצת. אני לא רואה עוד שאלות. אוקיי. הכל טוב. הנה, אני רואה בנות שהצטרפו אלינו לקבוצה. כן. 3. הצליחו להיכנס? כן. מה היה הבעיה עם הקישור? תסבירו לי. מה היה דפוק בו? למה הוא לא עבד לכולם? ותסבירו לי מה עשיתם כדי שכן הצליח לכם וכאילו הצלחתם, שאני אדע לאבא.
מה עשיתם כאילו על מה לחצתם? המוצרים שלכם לא יגמרו לאונכוליזיס? לעולם לא, ואונכוליזיס נגרם מייבוש של ג'לים שנמרחו בעוצמות ווליומים גבוהים מדי. אונכוליזיס נגרם מלחץ חזק מדי שאתם מייצרות על הציפורן כשבאים ועושים כימורים עם המקמר ולא יודעים לקמר נכון, והם נכנסים לכימור בנקודות הצמיחה, כימור חזק מדי, כשמשייפים ומכינים את הציפורן לא נכון, שמדקקים בזמן, סליחה שאני אוכלת, בזמן הזה, כשמדקקים את הציפורן מדי בשיופים, כשמכינים אותה למניקור ג'ל או לבנייה, מדקקים אותה מדי, היא מתנתקת. ציפורן מדוקקת אוהבת להתנתק ממיטת הציפורן. זה אונכוליזיס. המוצרים שלנו לא יכולים לייצר אונכוליזיס, אוקיי? שירה היפה שלי, כן, אפשר לצפות בלייב, היא שומרת. יישמר. מה זאת אומרת? אחרי כל כך הרבה שנים היא נכנסה ללייב כל כך מאוחר ועוד לא תצפה, לא הבנתי. תודה חיה, איזה מתוקה. ולא תצפה? שירה. אם זה לא דייט טוב, אז אני לא רוצה, אני לא סולחת. רגע, וואי. לא, באמת, שירה. סיימנו. אני הולכת להצמדה. מביאה את כל הציפורניים אליי. וגם את יד ימין של טל בצד הזה. אני מחזירה את המנורה למקום, כדי שאני אוכל לייבש. מרחיקה שלא תייבש לי את הטיפסים. כרגע. תביא עוד אחד. טעים. נכנסת ב-45 מעלות. יורדת. הלאה. אופס. יורדת. לא ללכלך את הציפורניים עם שוקולד טל. כי אז זה יהיה הסוף שלי. לא, אבל יש פה שוקולד, לא משנה. שום דבר לא יהיה סוף של החיים שלי. שלי בלב. שירה אומרת שהיא נרדמה בממד. בממד? השאלה שלי אם אפשר לעשות את כל התהליך רק עם ג'ל בנייה ולא עם אגמי ג'ל. לא. מה ההבדל בין בנייה של הדבקה של ציפורניים? בין בנייה לבין הדבקה של ציפורניים. אנחנו בונות ציפורן, אנחנו לא מדביקות ציפורן. מה שאת רואה פה זה ג'ל. זה לא פלסטיק, ומה שמצמיד הוא לא דבק. הוא ג'ל. מערכת שלמה של ג'ל. בנייה בג'ל. יד שנייה, תולי. מחויב לעבוד עם כפפות והאם כל סוג הכפפות? רק כפפות. בתעשייה שלנו, אך ורק עם כפפות. איזה סוג? אני ממליצה לכם להסתכל מאחורי הכפפות שלכם ולראות את הדבר הבא. צריך להיות EU 01 ואז את השנה. אם זה לפני 2020, אוקיי? לא לעבוד. אם זה אחרי 2020, כן לעבוד. ולמה?
הכפפות שלנו, החל מהקורונה, עברו, יש איזשהו תקן אירופאי של האיחוד האירופי, והתקן אומר, כל הכפפות שנמצאות בשוק מלפני 2020, הן א' לא תקינות, בדקות מדי לעבודה עם מוצרים כימיים. עכשיו, המלצה שלי, כפפות שלכם לא לאחסן במקום מואר. האור מחליש את החומר שאותם אותם. דבר ראשון. דבר שני, אחרי 40-45 דקות, קחי את הכפפה, תעיפי לפח, קחי כפפות חדשות. מכיוון שהזמן שלהם הוא בערך 40-45 דקות. הזמן שהן עמידות לחומרים כימיים מתעשיית הג'ליסטיקה. תביא לי את היד, בוא נמשיך. שאלות? תבדקי רגע, יש שאלות שאני אוכל לענות להן תוך כדי. אם אני אראה, אני אגיד. אוקיי. תראו, פה יש בועה. תסתכלו רק רגע, אני רוצה להראות לכם משהו. אתם רואות שפה יש בועה, פה, בועות כאלה קטנות. כשאני אגע ואני אצמיד, לא יהיו בועות. רגע. תביא לי, תן לי לא לזוז. תביא לי. שום בועות, שום כלום, מושלם. המצאת השנה. אוקיי, עכשיו, מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה לנקות, אם אני רואה יתרה, אז אני מנקה ככה עם הכפפה. בגדול אין לי יתרות, אבל אם כן נתקלתי במשהו, אז לנקות, זה השלב, כי הג'ל יתייבש על האור, ואז זה הופך להיות לא נעים, צריך לשייף את זה. אז תשתדלו להקפיד על השלב הזה. תביא את היד השנייה. הנה, אתם רואות פה? יש לי יתרה כזאת, פשוט מסלקת אותה עם הכפפה. לא. תרימי לי יד. עכשיו אנחנו עושות איזונים. אוקיי? תהיו איתי. ממש בקטנה. טלי, אני צריכה שתקפלי את האצבע אלייך. מעט. תסובבי אליי. יופי. תהפכי, נראה שהן ישרות. זו הייתי טיפה. תיישרי את האצבע בימין. רגע. עכשיו הם יתחילו, כן, האצבע בזה, הקמיצה של שמאל, רגע, אני רואה הכל, הכל בסדר. זה הגאונות של הגאמי ג'ל. שיש לכם שליטה, אף אחד לא רודף אחריכם לשום מקום. שירה אומרת, ברגע שיש לי את הגמי... בום, תכניסי פנימה. רגע. כמה זמן עכשיו טל שמה את זה במנורה? תכתבו לי, לא להגיד. כמה זמן במנורה עכשיו צריך להיות פה ייבוש? כבר נענה לך.
בוא נחכה להודעות. לא זוכרות? הפנס, לא, למה הוא לא שולי? אני אגיד לכם למה. אני עכשיו מראה לכם את זה, ככה עם המנורה, נכון? לקחתי את זה עניין של מיומנות. לקחתי את כל הטיפסים, ערכתי בייס, סידרתי אותם יפה במנורה. מה שאני עושה עכשיו, זה אחרי שאני כבר שנה עובדת עם זה, כן? הפנס, כשאני מורחת את הבייס, אני יכולה לעבור עליו ככה, על כל 10. אבל זה לא משהו שאני מלמדת בהשתלמות הזו, כי זה למתחילות. אני רוצה שהם יעבדו by the book. הפנס לעולם לא הופך להיות מיותר. פנס לקיבוע, פלאש קיור, משמש נייליסטות לאורך כל הקריירה, לאורך כל שיטות העבודה. בטח ובטח שבעיצובים מסוימים, כל מיני עיצובי כרום, 3D, כל מיני טכניקות. הפנס לפלאש קיור אף פעם לא מתייתר. תראו, הוא באמת, הוא לא משמעותי, זה 30 משהו שקל. זה לא מה שזה. מי שלא רוצה בגלל פנס, תזמין בנפרד. אני אומרת לכם, זה פשוט לא משתלם מבחינת המחיר. אבל זה ממני אליכם. הנה, עונות לך דקה טל, וחצי. יש? דקה וחצי. אלופות, פנימה. רגע. עכשיו אני הולכת ליד השנייה שלה. זה היה בואו פנימה. נעשה, כן. זו הייתה בפנים. הייתה בפנים. עכשיו אני צריכה לעשות פה איזונים, זו לא יבשה. תעשי רגע עם היד. חזק. חזק. לא אמרת לדפוק את זה במנורה. רגע. שימי את היד. אוקיי. עכשיו אנחנו נעשה איזונים. שום בועות, שום כלום, גם אחרי שהיא עשתה וניירה וטלטלה את החיים. אם אתם עדיין רואות משהו שצריך כאילו להוציא, זה השלב. תביא לי. תביא לי. לא עדיף לעשות אצבע, הלקוחות לרוב היפריות. ממש לא, שיהיו היפריות, זה לא יזוז. אתם רוצות לעבוד מהר. שום אצבע. אני נתתי לך פה טכנולוגיה משוגעת. לא אצבע. תעבדו חכם, לא קשה. היפריות, תזזיתיות, לא יודעת מה. זה לא יזוז, זה לא יקבל בועות, זה לא יזוז. אלא אם כן קוראים לך טל, ואת מסובבת לי את כל הציפורניים, כי את אוכלת שוקולד, לא לגעת בכלום עכשיו. רגע. יאללה, אנחנו איתם. האצבע הזאתי, רגע. כולה יבשה. פה הזזתי. תראי לי אותן. רק רגע. תיישרי לי. תביא לי את זאת. זהירות טל, עכשיו לא לגעת בכלום, תהפכי לי אותה. מאוד חשוב, הוויו הזה, מנקודת מבט כזאתי, בנות, לא לוותר על השלב הזה, כי מה שרואים מפה, לא רואים בפרונט. פנימה. תסתכלי, יש להם שאלות. האם אפשר להשתמש בגמי ג'ל לעיצוב מעל הציפורן? בוודאי. הכוונה לפרחים או בטח, פסים? ברור, מה זאת אומרת? אימא'לה, זה הכי משוגע בארץ, בשביל זה עשיתי את זה גם. את לא מבינה, יש לי לייב שאני מראה איך עושים את האורחידאה, את הפרח, לא יודעת אם היית בלייב הזה, כנראה שלא, כי את שואלת שאלה שאם היית רואה, אז לא היית שואלת אותה, אבל, חכי רק רגע. מי שאלה את זה? קרן. קרן, אני אוהבת אותך, קרן, אני אוהבת את הראש שלך. שאלות חכמות. קרן, לא לזוז לי מהלייב. תסתכלי רגע מה עשיתי. שיר החיים שלי. כל זה עם הגמי ג'ל. זה ציצי חלומותיי
לי יש 2 זיתים והכל מנופים, עזבו, בואו, לא ניכנס לזה, כל אחד והכאב שלה. זה הבנד, אתם מכירות את הטרנד הזה? של הבנדל? גם מג'ל. גם, הכל גם מג'ל, בנות. אוקיי? קרן, ראית? הוא לא דביק לידיים. הוא לא דביק לכפפות, אבל אני רוצה שתעבדי עם כפפות. בעיצובים של 3D, בואו, אני מודה, גם אני עובדת עם הידיים. אבל אחר כך רק לדאוג להתנקות ולהתנטרל טוב עם אלכוהול, ואין שום בעיה, הכל מיוצר לאלרגיות. יחד. תסתכלי, יש בטח היא עשתה לב, נכון, יש לייב על זה. יש, כן. אבל אני אעשה לכם עוד לייבים, כל מיני דברים, דיזיינים כאלה מהממים, אם בא לכם. נמצא את הזמן ונעשה את זה. כן, איזה נדיר. יש שעושות טבעות מהחומר. שעושות? טבעות. עולם, עזבו טבעות, עולם מהחומר. אתם יכולות לעשות עולם מהחומר. זה עניין של מעוף, כל אחת והאומנות שלה. לא משנה מה תעשי עם זה, אם את קראת לזה אומנות, זה מהמם. תשתדלי שזה יהיה באמת מהמם. רושמות לך, את חייבת לשתות מים חמים עם ג'ינג'ר לא, ודבש. תקשיבו, אני מחוסלת. זה בסדר אם אני... המצב גרע. אוקיי, המצב קשה. אני קמה ל5 דקות הפסקה, כי אני באמת זקוקה בא לי להכין איזה משהו חם רגע לשתות. 5 דקות הפסקה, ונחזור, כי אני רוצה להראות לכם את הסגירות שאני הולכת לעשות פה. סגירות מאוד מאוד, מאוד מרוככות. אין פה יותר מדי מה לסגור, כי לא הכנסתי לה את זה ממש בפנים. זה קו 0 לקטיקולה, כדי שאני אוכל לעבור ולסגור. אני לא יודעת אם אתם רואות את זה, כאילו. ממש כלום. סגירה מאוד מאוד עדינה, 10 של הברק עם הבאפר, ניקוי טוב עם אלכוהול, ביי. שיר החיים שלי, את חופרת, אני חופה עלייך. 5 דקות אני חוזרת, בנות, לא לזוז. בואי טלי, גם את צריכה לקום קצת. 5 דקות וחזרנו. 5 דקות אני איתכם. מכינה. בנות, קחו לכם גם אתם 5 דקות, קומו, קחו לכם שתייה, מנצ'יס, משהו. נסגור את הלילה, נסיים את העבודה, נסגור את הלילה. אל תעשי מיוט. אצלי, בטלפון שלי. בלייב, תסתכלי, יש מין מיקרופון כזה, את יכולה לעשות מיוט.
היי בנות, חזרתי. בוא נקפיץ להם את זה רק. נביא להם בקבוצה שחזרנו. אוקיי, מה שנותר לנו לעשות עכשיו למעשה, תבלי את היד. בואו נעשה פה רגע סדר על השולחן. נעשה כפפות. מה שנותר לנו לעשות למעשה זה סגירות מרוככות, בדגש על מרוככות. ולמה סגירות מרוככות? א', אין מה לסגור כל כך. יש ממש מעט, רק נגיעה גובה אפס, לא מעבר. ממש נגיעה. ב', יש לכם טיפס מעוצב. כלומר, זה לא כמו בתבניות הפוכות, שאתם מכניסות, מעצבות, מסדרות את הג'ל, כדי שכשתנתקו תקבלו צורה יפה של ג'ל. לא. פה הטיפס מוכן לכם מראש. כל נגיעה בטיפס, כל שיוף עם הראש שיוף, סגירה גסה, תפגע בשייפ, תפגע לכם בכימור היפה, תפגע באפקס היפה. אני לא רוצה להרוס את היופי של הטיפס. אני רוצה שרק תסגרו מסביב ולא תיגעו בטיפס חוץ מ-240 באפר. כמו שהראיתי מקודם, אתם תראו את זה עכשיו. תביאי את היד. אני עושה סגירות עם בלרינה. מהירות נמוכה, לא מהירות... לא, אנחנו פתחנו את המיוט. לא מהירות גבוהה. אני על מיוט? לא, אנחנו פתחנו את המיוט. מה הן אומרות? שירה אומרת שהיא שומעת. בנות, שומעים אותי? שירה אומרת שהיא שומעת, אז שומעים. גם אצלי שומעים. אנחנו לא על מיוט. על מיוט, לא על מיוט? לא על מיוט. אם שירה שמעה, נגמר הסיפור, שומעים. אוקיי? סגירות עדינות מסביב, לא מעבר. שיא העדינות. נכנסת בעדינות מסביב. אם אני רואה על הדרך, טלי לא לזוז, אם אני רואה על הדרך שארית קטנה שלא סילקתי, זה הזמן לעבור. אני רוצה שאתם תראו 0 בועות. תראו לי את היד השנייה. אני אוריד כדי שתראו, תהנו מהתהליך. כן, התגובות בדילי. תגובות בדילי אצלך או אצלי? לא הבנתי. רושמת, מי שומעים בדילי? טוב, התגובות פשוט בדילי. אוקיי. הלאה. אני לא נוגעת בטיפס. תתי לי טיפה את היד. תגידי לי אם רואים אותי טוב, כי אני לא מסתכלת בכלל. אני בודקת, אבל גם עליי, גם כאילו, אתה יודע, בדילי, לא רואים אותנו באותם שניות. לא משנה, אבל מספיק שאת בדילי רואה שאני על זה, אז הוא אומר לי שזה בסדר. גם אם זה בדילי, אני יכולה לדעת אם אני יוצאת מפריים. כן, רואים. ראש חצאית אפשרי גם לסגירות? לא. הוא יחרוט. ראש חצאית הוא חד, הוא עושה חריטה
לא ממליצה לעבוד איתו בשום צורה, בשום אופן, בשום כלום, כולל לא להוציא איתו נזילות כביכול של לק ג'ל. ללמוד למרוח לק ג'ל נכון, לא לעבוד עם ראש חצאית, הוא ראש רע מאוד. הוא חורט את הציפורן הטבעית, וזה לא משנה כמה בעדינות תעבדו איתו, לא לעבוד איתו. רע מאוד. הלאה. תיתן יד. תביא. איך קוראים לראש הזה? כשאני עובדת איתו, בלרינה של קופה בלבד. סימון אדום, רק של קופה. שום דבר אחר, לא כל דבר אחר, זה חיקוי. תטילי טיפה את היד על הצידה, טיפונת. הלאה. בעצם פה, בנות, אני מסיימת את העבודה. נשאר לי באפר. זה הכל. בניית ציפורניים, כשאתם תפתחו מיומנות אחרי 3 או 4 סטים, זה ייקח לכם חצי שעה כל הסיפור. גג, חצי שעה. הבנייה עצמה, כן? אני לא מדברת על המניקור, אני לא מדברת על מריחות לק. למשל, פה לטל אני גם לא אמרח לה, כי טל רוצה 3D, משהו מטורף, עם תחרה וזה בלגן לחג, אז בסדר, אבל בניית הציפור, הבנייה עצמה, מ-0, חצי שעה. תתילי טיפה, לא, תפתחי את היד, תפתחי, כזה, בדיוק. תיקחו תמונות מסך, מה אכפת לכם? תפרגנו לי בסטורי שלכם, תספרו לחברים, לקולגות שלכם, איפה אתם נמצאות, מה ראיתם פה היום, מה למדתם בהשתלמות הזו למעשה, אם היה לכם כיף, אם סבלתם תופת, ושלחו איזה לייק פה, איזה לב, תעשו משהו, מה אכפת לכם? הפריימר לא חומצי, זה רשום גם על גבי האריזה. לא, הפריימר שלנו הוא לא חומצי, הוא כתוב עליו גם, פריימר לא חומצי בתוספת בונד וקלציום. זה הפריימר באיכות הגבוהה ביותר בעולם. לא בישראל, בעולם. פריימר מטורף, שמכיל בתוכו גם את הבונד, שהוא גם משמש שכבה דוד צדדית, גם פריימר שמחלחל. תודה רבה. תודה רבה על כל הלבבות והלייקים. אתם חברות על מלא. פריימר שמחלחל לשכבות הקרטין, מכין אותם נכון, מייבש ומכין אותם נכון, לקלוט את כל מה שיבוא למעלה, הבייס, הבילדר, ה-whatever. הבונד משמש כדבק דוד צדדי. הקלציום משמש כפרשנר. כל השטויות האלה שמוכרים לכם ב-20 בקבוקים, הכל בבקבוק אחד. הקלציום זה שכבת הגנה לציפורן שמחזקת אותה, ולמעשה לא מחלישה אותה, גם אם נגענו בה תוך כדי שיוף בידיים שהן פחות מיומנות. זה הכל. תביא לי את הידוש. זה הכל, בנות. שליטה מטורפת. תוצאה שקשה להגיע איתה אליה, לתוצאה, לאיכות, ליופי, לדיוק, ביד אנושית, קלי קלות, גם לידיים לא מיומנות, ולידיים מיומנות זה בדיחה. אני לא יודעת אם אתם תצליחו לראות, אבל רואים שזה
הגס, רגע, רואים שזה הצד הגס יותר? זה ה-220 וזה ה-240, זה עובר במצלמה. אני הולכת לעשות הסרה של הברק מהטיפס עם 240. בצורה הבאה, מצד לצד, משמאל לימין, אני מתחילה מהקוטיקולה ויורדת עד הקצה החופשי. בסדר? שיר אומרת, תראי לצילום מסך. שירה, את אלופה בלצלם מסך, את לא צריכה שאני אעצור. מתאים לכל סוגי בניות? שוב, מה זאת אומרת לכל סוגי הבניות? זאת הבנייה. אוקיי? זו הבנייה. מה זאת אומרת לכל סוגי? זה מתאים לכל סוגי הציפורניים באשר הן. ציפורניים נשריות. תחתכו את הנשר קאט כמעט עד האפס ותתחילו לעשות את הבנייה. ציפורניים סקי ג'אמפ מתרוממות. תחתכו את הקצה החופשי כמעט עד האפס. תעשו את ההצמדה והבנייה. לא הבנתי, מי שאלה את זה? קסם היופי, טכנאי ציפורניים. אני לא הבנתי את הכוונה שלך, אם תוכלי להסביר לי אותה. טוב, האם את בוא משתמשת? זה מבהר יותר. רגע, האם את משתמשת בוויטמין A או שזה מיותר? לא משתמשת בוויטמין A, יש לי קלציום בתוך הפריימר. רגע, לדעתי לא רואים אותנו. סליחה, רגע. בוא ניקח להם את זה ככה, שתוכלו ליהנות. הן מאוד אוהבות לראות אותי עובדת. תמיד הן מבקשות ממני להוריד זום, הן רוצות לראות אותי עובדת. משייפת, עושה, עובדת קשה, קיצור. אבל זה כל כך קל, באמת כל כך קל. כל אחת יכולה. אני פיתחתי לכם את השיטה הזו ואת הטכניקה הזו, כדי שכל אחת תוכל. וגם אלה שעובדות כבר שנים רבות עם הג'לי טיפס שלי, למעלה מ6 שנים. שימו כל מה שידעתם בצד, תעשו את מה שלמדתם פה בלייב, אתם לא תאמינו. אתם פשוט לא תאמינו. מור על ספידים בשיעור. מי? חיה? חיה. חמודה. תודה, חיה. קסם היופי התכוונה לפריימר, אם הוא מתאים לכל סוגי הבנייה. לכל סוגי הבנייה. מהאקריל עד בנייה בג'ל, עד בנייה בפוליג'ל, עד לפני ראבר בייס, כל סוגי הראבר בייסים שלנו, גם הראבר בייס הרגיל, גם הבייס הדק האלסטי. טלי, תביא לי את היד השנייה. טל ומור, שאלות מגיעות בדילי. כן, הבנו. נשאל להם פעם, אתם כל סוגי הבניות. אנחנו רואות את זה בדילי, ככה זה בלייב, תמיד הכל בדילי. המאסטרית בדילי, המודליסטית בדילי, כולם בדילי, הכל בדילי. אני לא יודעת אם הן שומעות. לא נראה לי ששם... טל, בואי נהיה לרוץ למקלט. ליד האקדמיה. אם נהניתם מהלייב, אם אהבתם את הטכניקה, שימו לב, תלחצו לי על לב אדום, אנחנו נפרדות מכן באהבה גדולה. חברות הסיקרט, הקבוצה החדשה של בטרפליי, שפתחתי שלשום, חברות הסיקרט, אל תזוזו מהקבוצה, כי אני הכנתי לכם משהו מגניב, אוקיי? ומי שלא בקבוצה, יש לך קישור לפה, או דברי איתי בפרטי אחרי הלייב, אני אשלח לך קישור, כנסי לשם, שווה. זה לא עוד קבוצה של חופרות, אני הבטחתי ואני מקיימת.
לא מספרת לכם מה, תחכו להודעה שלי. אוקיי, טל, בואי נראה להם את זה, מהר, מהר, מהר. בנות, תודה, שיהיה לכם חג שמח, אוהבת אתכם. טלי, תודה רבה. ביי! ביי.